We are now live. היי, רק... שלום לכל המעריצים שלי, תודה שחזרתם אליי. אני רק אשלח את ההודעות. ששחר הוא עצם רגל שלי. זה קורה אם ערן עדיין לא הפעיל את הווליום שלנו. לא, אני לא מחבר אתכם ככה סתם, זה לא יפה. חבל. חבל, פספסת הזדמנות. אגב, עוד משהו מטומטם? נראה לי שאתמול בטוויט דק הורידו את האפשרות לכתוב הודעה חדשה. במה? אני משתמש ב... כן, אני במקום משתמש בטוויטר ישירות, אני משתמש בטוויט דק, שזה... זה משהו של טוויטר. הוא ממשיך לנהל את הפיד בצורה הרבה יותר נוחה. אבל אילון מאסק אמר משהו על זה שהוא יחסום APIs או משהו מטומטם כזה. אוקיי. אתה רוצה לשמוע משהו מטומטם ממש על טוויטר? נו. אה כן, וזהו, הוא מושך שם API, ופחות או שעה אחר כך שמתי לב שאין לי כפתור new message, new tweet. אוקיי, weird. אוקיי, הנה משהו מטומטם על טוויטר, סתם, שתדעו לחיים. אם אתה רוצה לשלוח הודעה למישהו, שהוא לא עוקב אחריך, אתה לא יכול לעשות את זה מהטלפון, אתה יכול לעשות את זה רק מהמחשב. דף. אתה לא יכול לגשת ל... פרופיל שלו בטוויטר. אתה יכול לסכל. לגשת, אתה לא יכול לשלוח לו הודעה אם הוא לא עוקב אחריך אין בטלפון. אין כפתור מסאג'? לעשות... אין כפתור לא. DM? לא. רק אם הוא עוקב אחריך. אם אתה במחשב, אתה יכול לעשות את זה. אני הייתי בהלם. אני כזה, רגע, למה אני לא יכול לעשות את זה? ואז אני נכנס למחשב, הנה זה. מוזמנים לבדוק. אני משתדל לא להתקין... זהו, אני לא מתקין דברים כאלו על הטלפון, אין לי פייסבוק, אין לי אינסטגרם, אין לי טוויטר, פשוט כי אני לא רוצה את החרא הזה, את הבלוטוויר הזה על הטלפון שלי. וגם, אם אין לך דבר כזה על הטלפון, זה מונע ממך להתעסק עם זה כל הזמן. וגם הממשלה הסינית לא עוקבת. לי אין פשוט על הטלפון, כי אין לי כוח לזה. טיקטוק עוקב אחר. אז הממשלה עשית. גם, כשעבדתי בחברה שעשינו עסקים עם הסינים, אז גם, הייתי צריך שיהיה לי WeChat כדי שאני אוכל לדבר איתם, וגם, השתמשתי באיזשהו מספר טלפון של החברה כדי להתקין זה על המחשב, כי לא רציתי שזה יהיה על הטלפון שלי. תמיד חשוב שזה יהיה על החברה ולא על הטלפון. כן. אני שלך. אז, שנתחיל? אני חושב שאפשר. אלעד. כן, זה כבר... בפעמים הקודמות. לאחר ש... היי, אי אפשר להגיד אלעם בלי להגיד אלעב דרך. כן, אחרי שבזזנו את המקדש לא בזזנו, קיבלנו במתנה משאר את השלל שהיום במקדש שלה, בעקבות העסקה הנחמדה שלה עם דסטיני. אברוס החליט להראות לנו את האחוזה שלו. הוא פתח דלת והראה לנו אחוזה יפה, נחמדה, עם דרכי מעבר מוזרות מאוד, חדרים יפים, תמונות מתחלפות, טכנולוגיה גמדית, טכנולוגיה מאזורי הצללים, טכנולוגיות אלפיות, שלל טכנולוגיות מכל מיני מקומות. זה לא אשמתי, זה המוח, איך שמישהו עם 5 פלוס 15 בארקנה, איך שהוא רואה את העולם, אני לא יכול לדמיין, אז אני פשוט מדמיין את זה שיש סיבה קוסמית שזה הכל מסובך כך. היה לנו נחמד שם, וידאנו ששום דבר לא קורה לדסטיני בלילה, גשנו, ואז קמנו. רג'י הכירה חבר חדש. כן, ובאמצע הלילה, כן, יש לה גלימה סמיכה, איך שלא תרצה, חדשה. מאוד נחמדה. ובאמצע הלילה, מלודי שנשארה בחוץ, הבחינה בערפד נכנס. אפשר לך לדבר איתו. וסגרה איתו שמחר בבוקר הוא ייקח אותנו לבוסית שלהם לדבר איתה, שכמובן שחברי הקבוצה רוצים לחסל את הבוסית יחד עם כל הערפדים, אבל זה נחמד ללכת לדבר לפני שמתחילים ברצח. ובבוקר הגענו, פגשנו אותה, ומישהי השתגרה אלינו, מישהי שאברוס זיה. היי, כולנו זיה, כולנו ראינו אותה. כולנו ראינו אותה, זה לא רק אברוס. כולם ראו אותה? כן, האשליה שלה הופיעה מול כולנו, האשליה שלה הופיעה מול כולנו זה כזה,
אני מכירה את... עכשיו אני יודעת איך אתם נראים, אז תחזירו את כן, זה. כן, אבל אני אף פעם לא נכנסה לחלומות של שיר ודסטיני. נכון, אבל... מסיבות שונות כן ומשונות. ראיתם אותה. אתם כן ראיתם אותה. אוקיי. אז הופיעה גברת אקטוריה, אמרה לנו, נו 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 נו, תנו לי את מה שאני רוצה, קחו, אני הופכת לכם את הערפד למתנה. ואז יצא היצור הזה. כן. במילים המדויקות האלה, כמובן שהיא לא אמרה. כן, לגמרי. אז... אוי, נו באמת, הוא איבד לי את ה... את דיסקורד? לא יפה לאבד את דיסקורד. נמצא אותו. How did you do that? זה בגלל... לא, זה בגלל שדיסקורד... משום מה כל הזמן משנים את איך שהערוצי וידאו שלהם נקראים. הם פעם קודמת הם שינו את זה עם גרשיים, עכשיו משום מה ירדו הגרשיים. זה מטומדם ואני לא מבין את זה. אוקיי. יותר טוב מ-Hidden Formatting של Docs File. נראה שהכל בסדר. אז כן. כשיצאתם החוצה, פתחתם את הדלת מהטירה של אברוס, ראיתם את הערפד יושב שם ליד המזבח הנטוש, ולידו, מה קרה פה? אוקיי, לידו כבר עמדה ארקטוריה, ונראה שהוא באמת, יש לו קצת שכל כי הוא הבין שהוא צריך לפחד, והיא התעצבנה עליכם, אז היא פשוט עשתה מין כזה, לפני שהיא... אני מניח שמישהו שבאמת מיומן בזה ראה אותה אולי קצת ממלמלת לעצמה, אבל לפני שהספקתם להגיב פשוט עשה מי כזה פופ ונגעה בערפד שהפך למה שנראה כמו אתרקאפ, אבל עם קליפת עץ והוא ירקרק ועלים יוצאים ממנו, הוא נראה כמו עץ בצורת אתרקאפ. ופה אנחנו מתחילים. אברוס, איך מחזירים אותו למצב הרגיל? זה כמו פולימורף? אתה יודע שאתה מחזיר אותו למצב הרגיל? כן, כדי שיביא אותנו לבוסית שלו. צריך לגלגל על זה או שאני יכול לנחש? אני חושב שאני אגלגל. נגיד ארקנה, כי זה קסום, נשמע הגיוני. כן. כי זה פועל כמו קסם, יפה. כן. מי ידע שליץ' משתמשים בקסמים? זה לא כאילו זה בהגדרת התפקיד או משהו. אני בא ליץ', וואלה, אני לא מאשים ליץ'ים. באים, בא לו... לא, למה? ליץ'י זה משהו שונה, ליץ'י זה פרי, ליץ' זה... טיפה שונה מליץ'י. למה להאשים ליץ'ים? מה המסורה? עבור הסרקן הנוף פרופישן. כן, מה? יש לו אקספרטיז? טעות לחצתי על זה, זה, רגע, אני צריך להיות... הוא הוא פרופישן, אוקיי. לא, הוא אקספרטיז אמור להיות. אני אקספרטיז בזה. רגע, למה זה... מאיפה עשית אקספרטיז? לקחתי את זה. כאילו, זה היה פיט של רמה 12. פיט, אוקיי. אוקיי. זה בהחלט... מה שהיא עשתה בהחלט נראה כמו פולימורף, אבל זה נראה כמו איזה סוג של גרסה משודרגת או מוזרה של פולימורף. אוקיי, זה נראה כמו פולימורף, אז להרביץ לו עד שהוא חוזר. רגע, אברוס, לא אמרת שהיצור הזה זה אחד מהדברים שיכולים להרוס את הפילקטורי? זו גרסה מעץ שלו. אני לא יודע על מה אתה מדבר, רגנר, מחשבה, לא לדבר בראש, לא בכל רם. We don't know, אנחנו לא רוצים לחשוף לה שאנחנו יודעים איך להשמיד את השטויות שלה. הבנתי אותך. שישכחו מה שאמרתי. אוקיי, כן, אבל אנחנו כבר סוחרים מישהו לעשות את זה. אתה רוצה לגרור את היצור הזה... כמה קומות? 18 קומות למעלה? קטן עלינו. אפשרי, אבל אנחנו לא יכולים לאלף אותו, אז זה קצת בעיה. כי ברגע שנאלף אותו, הוא יחזור לצורת ערפד, ואז זה לא רלוונטי. אנחנו רוצים שיחזור לצורת ערפד כדי שיביא אותנו לבוסית שלו. גם נה. כל זה תקשור טלפתי מאוד מאוד מהיר, אני מניח, ערן, כן?
כן, בסדר. אבל תגלגלו יוזמה. תמיד אפשר לקשור אותו. סבבה, נגלגל לך יוזמה. כן, אבל תחשוב על זה, אם אתה מוציא ממנו את, את החומר, זה נחשב אותו דבר? או, חזרתי לא, לגלגל יוזמה כמו שצריך. איך לאכול, לא צריך לאכול את זה או משהו כזה? אין לי מושג איך זה עובד, אני רק זוכר שזה הייצור שדיברתם עליו, אחד מהם. אתה, אברוס, אתה יודע כבר להכין את האייס אסאסינס המפורסמים? לא, אני עוד עובד על זה. אם תסתכלי בטירה, תלכי ימינה, למטה, שמאלה, למעלה, סיבוב מסביב לפסל, ותמשיכי ישר, תעלי למעלה שוב, את תראי את הסרטוטים הראשונים שלי. זה כמו אנטי צ'יימבר, הקירות משתנים, בהתאם להם, זה כמו אתה מסתכל עליהם. אחרי שנסיים איתו, אז לא פשוט נעלף אותו, קדימה. כן. הוא לא יכול להיכנס דרך השער, נכון? לא. אז אנחנו יכולים פשוט לראות דרכו ולראות בו. עקרונית? יש לנו עוד לדעתי 12 שעות של הדבר הזה, אז... אוקיי. אוקיי. רגנר, אינישיטיב? שור. אתה חסר. מי אמר לך? אני רואה. אוקיי. אגב, הטוקן... הטוקן שני, הטוקן, הטוקן הד שלי קצת השתגע, זה כבר לא מסודר לפי אקשנס וכאלה וגם... המודל הזה הוחלף, אז התקנתי לה חדש, יש לו הגדרות חדשות אולי, אז תבדוק. אני סידרתי את זה איך שנוח לי, אבל כנראה שיש הרבה, אני חושב שיש באמת הרבה דברים שאתם צריכים לסדר לעצמכם אם אתם רוצים. אוקיי, אני לא ראיתי איך אני יכול לסדר את זה לפי אקשנס. הכל בסטינגס. יכול להיות באמת שאולי כבר אין את האפשרות לפי אקשן טיים או משהו. בסה, זה היה נוח. מקסו אומר, ערן, אחרי זה ישלח לנו את השם של המודל. מה קרה לאלה? נתקה. ערן, מה שם המודל? זה נקרא טוקן אקשן הד, הוא בין, אני חושב, 50 מלמטה. אני אוהב שיש פה שניים כאלה? כן, זהו, זה מה שאני אמרתי, זה... בנו את זה מחדש, יש לך את השימושיות הבסיסית, ואז תוסף לכל שיטה. במקום שהם נסו לתמוך בכל במקום אחד. אני לא מוצא שם את האפשרות הזה כבר. רגע, חשמל נפל, מה קורה לחשמל? לפחות נופל וקם, נופל וקם, נופל וקם. נופל וקם זה כבר פעם שלישית. לפחות הצלחתי למצוא את זה שלא יציג לי קסמים לא מוכנים. אלא, ואני חשבתי שאצלי יש הרבה גשם. לא, זה לא גשם, זה נראה לי רק הרוח. טוב, אז בואו נתחיל גם ככה התעכבנו חבר'ה? כן. כן, זה תור אלה. לא מתחילה. זה מתחבר. אז, fair enough. כאילו, אין ברירה. אלה לחכות לאלה. כולנו נחכה עכשיו רק לאלה. אנחנו מאמינים בחלה. תרביצי לאינטרנט עד שהוא יפעל. תני לה מכות. You can do it. תעשי עליו סמייט. מישהו רוצה לשחק דארק מטר? זה מין כזה D&D רק בחלל. אפשר לנסות, זה נשמע כמו מוות מיידי. זהו, זה לא... זה תכף אחד יושב חלליות באמת, לא באמת ספלג'אמר, אבל זה מזכיר לי כי אחד הברבריאן סאבטייפס שיש שם זה Path of the Wrecker, ואחד הדברים שהוא עושה זה נקרא Percussive Maintenance. זאת אומרת, אתה יכול להשתמש בכוח ואתלטיקה במקום בדאטה כדי לתקן דברים. אבל אתה שובר את זה על הדרך. נו, זה לתת מכות לטלוויזיה עד שהיא קולטת. בדיוק, אני חושב בדיוק על ה... זהו, זה נקרא Percussive Maintenance. אופה, אני רואה את אלה מתחברת. ייי! ימים הטובים. אתה מרביץ לטלוויזיה. וזה היה פועל. זה גם היה מצחיק, יש קטע כזה בספיידרמן שאתה בא לאיזשהו מישהו זקן
בפיסט, והוא כזה מנסה לתקן את הטלוויזיה, זאת אומרת, ככה לא עושים את זה, משחק קצת עם הכבלים אחורה, אה, עכשיו הכל טוב. היום כבר אי אפשר לתקן טלוויזיות במכות, אני עכשיו כל כך דקות שאין לך איפה לדפוק. וגם, זה כל כך דקות ורגישות, שאתה נותן למכה אחת, אתה שובר את המאדרבורד. בינתיים, מה דסטיני רוצה לעשות? כן, זה עלה. אז אמרנו שאנחנו הורגים אותו כדי שיחזור לצורה המקורית? כן. קול, זה יהיה קל. ונזכיר לך שהוא לא יכול לעבור דרך השער לתוך האחוזה. רגע, זאת שעשתה לו את הפולימורף, איפה היא? נעלמה? נעלמה. איך היא גם עשתה אקשן להטיל פולימורף וגם נעלמה איראני? לג'נדרי אקשנס. לג'נדרי אקשנס עובדים רק בין תורות אליו. נו, היא עשתה פולימורף, נגמר תורה, נעלמה? של שחקנים. ולא מיד... לא, לא של שחקנים, בין תורות. בין תורות באופן כללי. כן, אבל לא יכולה לעשות את זה אחרי או לפני התור שלה. לא, היא יכולה. תאמין בה. אני לא מאמין בה. קיצר, אני קורא רמאות. היי כל שנניגנס. ואני קורא בספר. You can shenanigans as much as you want. I call DM power. אוקיי, I call them power. למה smaller? It's not smaller. אוקיי, the upside down star, 21, עושה 11 פירסינג. אני רק רציתי לוודא פה משהו, כי עשיתי איתו משהו מגעיל. אז... למה הכל איתי כל כך? בחזרה על דסטיני. הוא לא עושה את הנזק. זה רק נזק בלי גלגול התקפה? כן. זה... יש עליו קוצים, רגע שאת מרביצה, את חוטפת את הנזק. ריכוז. אין לי מושג על מה אני קונסנטרייטינג. כנראה משהו מהפעם הקודמת. I don't know. אין לי קונסנטרייטינג על כלום. אוקיי, זה היה נחמד, בואו ננסה את זה שוב. רגע. מייט, פיניש איט. זה היה קריטי, ועל זה... קומיולטיב, אז פעמיים. אני גם חוטפת בשתיים נזק? כן, זה פשוט, זה נתקע, נתקע באור שלך במקומות החשופים וזה רק מצטבר. Oh, I will smite. Smite then. Smite. If you want to smite, smite. בוא נעשה level 3 smite. אם זה undead of Inderan? לפני שהיא מגלגלת, שתגיד לה? זה לא undead of fiend. Obviously monstrous. ועוד 24 על הקריטי. זה מכפיל את עצמו שאני מגלגלת עוד 4? לא, אנחנו לוקחים את המקסימום, אז... זה לא 24, 32 עוד, לא? כן? 32 ועוד... ושתיים, כן. פלוס 54 נוסף. דאם. נפלא. מי ידע שפלדינים כל כך חזקים כשהם מגלגלים קריטי? I don't know. מקס דמת. הוא נו. אוקיי. כן עליו. נראה ש... סיימה חצי. הוא סקווישי, אבל אל תיגע בו. אני לא מאמין בלגעת, אני לא נוגע בית. הוא גלגל מתחתיי. אוקיי.
הוא גלגל אינישיטיב מתחתיי. גלגלתי 2 בקובייה. אולי אני... רגע, הדקסטריטי שלו סבבה, הוא פשוט גלגל 1 טבעי כנראה. גלגלתי 4. וואו. למה הכסף לא... כן, נראה לי הוא גלגל 1 טבעי. Succeeds, no damage. שמישהו גלגל קוף 20. הנה, שחר מגלגל לנו. ידעתי שהיא בוגדת. מרדר הר 2! אה? הנה, רול. 16, אוקיי. אז היא תזוז, היא תזוז אחורה, החוצה עם החרב שאני מניח עדיין קסומה שלה. אלא אם כן שחר בחר חרב אחרת להקסים. הוא לא אמר שהוא עושה את זה, אז אני אניח ש... שלא. שור. כן, כל עוד לא אמרתי משהו אחר על זה. אני רק אבדה שהיא לא עושה את הרדיאנט דאמג' כי זה נגמר. But it's over now. והמולטי אטאק שלה אומר 3. אז 1, 2 ו-3. ועכשיו תורגנו. שור. אני אגיע לכאן. רגע, היא לא חוטפת את הדמג'? סליחה, נכון, אני צריכה לחטוף את הנזק. לא, בעצם לא, אני אגיע לכאן. אני מקבל את מינוס 15. סקרד פליים. אמרתי, מינוס 15. נופ. הוא נכשל בהצלה. כתוב no damage. Fails. כן, הוא חטף את הנזק. נייס. אוקיי, וזה תורי, לא בא לבזבז עליו יותר מדי. זה נראה כאילו אש עושה לו משהו מיוחד, כי לא ראיתי את הפופ-אפ של הנזק. זה לא אש, זה רדיאנט. זה רדיאנט. נכון, זה רדיאנט. עזוב אותך. ולא נראה שזה עושה לו משהו מיוחד. סאם ניגש לכאן, והוא לא יכול להתקרב יותר מדי כרגע. משהו כן? אם הוא אינו... שהוא חופשי לדחוף דרכנו, כאילו, זה. כן, הוא יעשה קצת סקוויזינג, אבל הוא יגיע לכאן. ויעשה את המולטי אטאק שלו. וזה אחד. בלי, כן, אבל זה לא היה מכוון, אז זה, וכן, אתם רואים שכזה טינג, טינג, וזה לא עושה לדבר הזה כלום. אז, כלום. אז הוא עושה את זה. כן, אז הוא מרביץ ומרביץ, ואתם רואים שזה, היצור הזה פשוט מתעלה ממנו. ואז הוא שלף את החרב לאחור, ואתה רואה מין כזה פרץ של ניצוצות יוצא לו מהמקום שבדרך כלל הוא מטיל לחשים, והוא כזה מסתכל על זה, ואז מצמיד את זה לאתר קאפ וכזה אוקיי, נייס. למה זה לא מזיז לי את הספלס למטה? טוב, אני צריך להטיל את זה ככה כשזה מעצבן. אתה צריך פשוט לתפוס את אחת הקטגוריות ותגרור. אחת מהקטגוריות. כן. פשוט תתפוס איפשהו על ההד ותגרור. בסדר, בינתיים אני אמשיך לעשות את הדמג' פשוט שולחת עליו מהחרב של הקרניים תוך כדי נפנופים. באמת? צריך את השלישי? אני אוהב את הגלגולים שלנו. רגע, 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 את השני תחזיר לו את החיים, לחצתי על דמג' במקום על הטאק. תודה. או וואו, אוקיי. נו יאללה, נעשה קוויקן. ועכשיו זה כמו שצריך. אוקיי. כן. אז
ארבע קרניים כאלה, צ'ום צ'ום, והאחרונה לבסוף חודרת השריון, יוצאת בצד השני, איכס הירוק משפריץ לכל כיוון, והדבר הזה מתמוטט, ובמקומו נשאר ארפד עם חור בגוף. והוא שכב על הרצפה וכזה... בבקשה לא להביא לליצ'ים שוב להטיל עליך קסמים, כשאתה חוצה צריך להוביל אותנו לבוסית שלך. מה? הבאת לליץ' להטיל עליך קסם, זה לא יפה. קדימה, תוביל אותנו. קדימה. יאללה. Delete combat. End combat? ותפסיק עם המראה הדרמטי הזה שאתה על הרצפה, אתה גם ככה מת. אפשר לחשוב שאוי לא, יש לי חור, אתה מת. לא רלוונטי. רגנר, אתה לא יכול לומר את זה להרפד, זה גזעני. זה לא גזעני, זה בדויק. הוא לא מת. כן, הוא חי? לא, לא, פרק דרה לא מת. הוא נראה כאילו יש בחור. ושדן נוזל ממנו, הוא עדיין מתפקד. כן, אבל הוא לא... אתה בסדר, נו. פעם הבאה בבקשה, אם אתה פוגש את הקטוריה שוב, אל תגיד לה לא להטיל עליי לחשים. מי? הקטוריה. אוקיי. פשוט תוביל אותנו למנהיג שלך. Take us to your leader. מנהיגה, מנהיגה, הוא אמר. מה? מנהיג זה מונח כללי, זה יכול להיות מנהיג, מנהיגה. לא, אבל זה המנהיגה שלו. מנהיגים. כן, בעברית אתה חייב להיות זה, מנהיג. באנגלית זה עובד. אתה לא יודע... אתה לא יודע שבאלפית אתה חייב לומר גם לפי מה שמתאים? אני לא מדבר באלפית. בדרגונית? אני מדבר פטישית. לא מכיר. מילה אחרת. אתה אולי תכיר עוד יום אחד, אברוס. אתה אולי הוא תכיר. עכשיו בואו נתקדם. It's like kidding. כשאתם יוצאים מהחדר פה... אנו... חלטתי שתוביל את כולנו כבר. כן, זה מה שהוא עושה. שוב הרגנר נשאר מאחור. רגנר לא רוצה להצטרף לחבורה. אז פורשה מסתכלת עליכם, וכזאת אומרת... היא מסתכלת... אתם רואים שהיא מגניבה מבטים פה לימין איפה שהייתה הגופה של גלייסר? והיא אומרת, אני מניחה שהמטרה שלי הושגה. צריך לחזור הביתה? היא כזה מסתכלת על החרב שלה שעדיין זוהרת, וברור קסומה, וכזה... אתה לוקח את זה בחזרה, אני לא בטוחה איך זה עובד. על מי מסתכל? על מי אומר? לך הרגע. כן. כן, ספר לדקח הרב שלה לקסומה. רגע, החרב של הפלוס אחד? כן, זה... אני די בטוח שאני עושה את זה... כן, אני עושה את זה פעם אחת ביום ואז זה נשאר. בתחילת היום, חלק מהדיילי פרפריישן שלך. כן. זה למה שאלנו אותך אם שינית או לא. כן, אני לא יודעת אם מצטרפת או לא. אני... אני את מה שבאתי פה לעשות, לא יודעת אם להגיד אם הצלחתי, אבל לפחות... סיימתי. פורשה, את בטוחה שאת לא תרצי להצטרף אלינו? יש עוד משימה חשובה ונעלה שאנחנו נשלחנו, ואני חושב שאולי היכולות שלך יוכלו לעזור לנו בזה. אני צריכה ללכת לדווח. ואת איך לחזור למעלה בצורה בטוחה? אני אמצא את הדרך. אברוס, תספר לה על איזה פורטל. על הפורטל? כן, ספר לה על איזה פורטל שיעזור לה. יש לך את הרשימה? יש לי מלא רשימות, השאלה איזה רשימה. שימו לה. אברוס פותח ספר. והיא ככה מסתכלת על החרב שלה שוב, כזה... אם אני יכולה לשמור את זה בינתיים, אז זה כנראה יעזור לי לצאת. כן, אני... את יכולה לשמור את זה. מבחינתי. שמרי את החרב שלה. יש את הדלת שפותחת לקומה 15, אבל זה לא עוזר לאף אחד, כי זה רק דרקון. קומה 17...
קראתי אלבוס, אני כזה, זה אלבוס. זה האחד הקוסם הזה שמצאתם. קוסם הוא. לא למות. חוץ מזה שתדע, אומר בראש, האתר קאפ זה המפלצת האחרונה שאנחנו צריכים ברשימה. שזה, כאילו זה להחזיק אותו, אתר קאפ, עד שאתה משיג את כל האחרים, ואז להשאיר אותו, מה זה? אוקיי, אם אתה אומר. אם אתה אומר, אני לא מבין בכל הרוקוס פוקוס הזה. למרות שאני לא מוצא פה עוד שערים. יש, בקומה למעלה יש במחנה של הגיף את ה... זה שמביא אותך לקומה 15. קומה 15 יודעת להסתדר? שגם צריכה משהו מקומה 15. את יודעת לדבר גיף? לא. איך הגיפית שלך? לא, היא לא יודעת, אז זה בעייתי. מה הפורטל הבא? מקומה 17, לא בקומה 17 כאילו? כן, עם הגיף היא לא יודעת לדבר, נו. אוקיי, בוא נראה, בקומה 16. מבוך הקריסטלים. היא צריכה לראות במישהו, היא לא יכולה לראות בעצמה. אולי תרצי לשמות לנו. האמת, היא לא יכולה? יש שם חטא. צריך לראות על עצמך חטא, ולפגוע. אתה יכולה לראות בעצמך חטא? לא יכול לפגוע בעצמך חטא. לא יודע, לא ניסינו לראות בעצמנו, ניסינו לראות במישהו אחר. אני מעדיפה משהו שלא דורש ממני לראות בעצמי. את יודעת להיות דרקון? לא. טוב, פורשה, יש לי הצעה בשבילך, למה שלא תצטרפי אלינו עד שנמצא אולי איזשהו פורטל, לפעמים במסע שלנו אנחנו פוגשים פורטלים ואולי יהיה פורטל שיעזור להוביל אותך למעלה, ככה תהיה יחסית בטוחה איתנו. היא גם יכולה להישאר באחוזה עוד 12 שעות. כן, אתה יכול פשוט לחכות באחוזה ואחרי שנסיים פה היא לדבר עם הבוסית שלה, אולי נלך לכיוון פורטל. אני יודעת איך הגענו לפה, אני נמצא את הדרך חזרה. אוקיי. טוב. בהצלחה. דרך צלחה ממש גם. אם את צריכה עזרה, תקראי לנו. וכמו כן, אני לא רוצה עוד GMPC פה. אנחנו יודעים איזה ערן, אנחנו מנסים בכוח. אז כן. זה למה הצענו לה להישאר בתוך הזה. והאור שהבאתי לך נחבא עוד שעה. אז כן, היא... מחבא לה את האור? לא, אני לא מחבא, זה נחבא עוד שעה, זה עד לחש ככה אחרי זמן מחזיק. יש כיבויות. אתה רוצה לשים לה continual flame על לפיד או משהו? יש לי continual flame בכלל. אני בטוח שהיא תסתדר, אם האלה מרצו. רגע, יש לה לפידים? כן, יש לה. היא יכולה גם לעשות פה. ועכשיו אני חושב על זה, זה היה כזה פספוס לקרוא ללחש continual flame ולא eternal flame? כן, אבל... בדיחה לחובבי המוזיקה משנות ה-80 שלנו. כנראה יש טיבה כלשהי שהם לא... כנראה זה איזה copyright כזה או אחר. ההרפד הולך לדלת המצד השני של האולם, ופחות או יותר מתיישב פה לידה, ומסתכל עליכם, דרך הדלת הזאת, אני אכשר פה רגע. רגנר, נראה לך אומר את האמת? אני ודוק רגע. שיר אומרת בקשר הטלפתי, זה בסדר, הוא פצוע, אנחנו יכולים להרוג אותו אחר כך, לא חייבים למהר. למה אחר כך? נתקוף אותנו מאחורה. כדי שהוא לא יפעיל הזקה. אתה יכול להרוג אותו בשקט לפני שסיים לב? ערן, זרקתי אינסייט? כי אני אף פעם לא יכול לדעת. כן. הוא לא נראה שיש לו את הכוח כרגע לנסות לשקר לכם. הפרצוף שלו בעיקר מראה סבל בכאב. אוקיי, זה נראה שהוא מדבר אמת. אני פשוט אשאיר פה את מלודי. מקסימום, אפשר אישר... אוקיי, גו. דסטיני, נראה לך שעזרה יכול לחסל אותו אם צריך? עזרא עושה בעיקר נזק רע, לא? כן. אני לא חושבת שעל מת יורעל בקלות. אני לא חושב שיש לי קסמי... רגע, אני מסתכל על היכולות של מלודי, בטח שאני לא מוצא קסמים. אני לא חושב שיש לי קסמי טאץ' כדי לחסל אותו מרחוק דרך מלודי. הוא הוביל אותנו לכאן, אנחנו יכולים לחסל אותו?
מה אמרת? לא, אבל אנחנו לא רוצים לעורר בהם חשדות, אנחנו רוצים לגרום להם להסך במקום אחד שיהיה נוח לתפוס את כולם ולחסל אותם בפעם אחת. טוב, זה הפרטי שלך, לא שלי. רגע, אתה חלק שווה בפרטי הזה, סליחה. נכון. אז אתם מגיעים ופותחים את הדלת ואתם רואים שהמסתרון ממשיך ודי נגמר בקיר של ערפל שמהר מאוד נהיה סמיך מדי בשביל לראות דרכו, והוא כמו קודם הוא ממלא את החלל ולא נשפח מעבר למקום שלו, רק שזה פשוט בכל הגובה. אתם רוצים להעדר? זה בסדר, מלודי יכולה לרוץ בדרך הרפל. מה לאמר? אני יכולה רגע להתקרב ולהסתכל מה יש שם? כן. האמת היא שדון לא צריך לראות. נכון. מה מלודי קולטת? עם כל הבליינד סייט שלה? של ה-60. של ה-60, אוקיי. אני אשלח על היתר ביטחון, לוודא. די בטח. אני מקווה שה-limited vision עובד כמו שצריך. אני אוהב את זה שזה משום מה לא נמצא בתוך איפה שזה אמור להיות. כן, בליינדסייט 60. אז דבר ראשון, בליינדסייט 60. התקרה נמצאת 40 פיט מהלחם. וממש מולכם יש מה שנראה כמו קיר. והסוג של מסדרון מתפצל לשניים, לצפון ולדרום. עבר או זה מבוך? ברור שזה מבוך, למה שזה לא יהיה מבוך? אנחנו כבר במבוך. מבוך של המבוך. זה מבוך רקורסיבי. זה מבוך במבוך. מה זה מבוך במבוך? אולי זה יהיה שם עוד מבוך בתוך המבוך. זה לא הגיוני, זה לא הגיוני. רגע, שנייה. לא, המבוך הזה הוא חלק כנראה מהמבוך שאנחנו כבר נמצאים בו. זה כמו אינספשן, שיש לך את המבוך ואז בתוכו אתה מטיל מייז ואז בתוך המייז יש עוד מייז. אולי זה בכלל פרקטל. טוב, שיר. זה היה כתוב על זה בספר האחרון שהבאת לי, אברוס. שיר, חדל פטפטת וקדימה, גשי. אוקיי, נלך כזה, בוא נלך לפה. אוקיי. רגע, אנחנו מחליטים למעלה, אנחנו נצמדים לקיר. אני הולך לאיפה שמלודי הולך. אני בחרתי בצורה רנדומלית לחלוטין לאן, ואתם מצטרפים אליי. כן, אז ככל שאתם מתקדמים קדימה, אז אתם באמת רואים שיש עוד מהמקום הזה, אבל אתם לא מסוגלים לראות יותר מהסרפית קדימה. דסטיני, אז בוא. איפה דסטיני? כן, דסטיני בוי, אתה... איפה הגורל שלנו? אנחנו לא רוצים להתרחק בידייך לשום מקום. את ה... של 15 פיט. זהו, את האור הפרוטקשן שלנו, וגם המוסר שלנו. המוסר, כן, היא המוסר. המוסר, ההגנה. היא המוסר שלנו. היא המוסר, היא הפלדינית, זה התפקיד הרשמי של הפלדין. היי, that's my job. אתה קלריק, אתה לא מוסר, אתה יותר דאץ. דאט ומוסר הולך יד ביד, שיר. אוקיי, מכאן, דבר ראשון, אתם מסוגלים לראות מה שנראה כמו כתם דם על הרצפה. הוא נראה יחסית ישן, ולמרות שאתם לא באמת רואים איפה זה מגיע, אז נראה כאילו יש משהו מהיר מדרום לכם. איזשהו נקודת אור. אני רק אגיד שהמאמינים של אורקוס, שמאמינים בדת של אורקוס, לא, זה לא דת טובה במיוחד, אז הם לא, הדת היא לא בהכרח מוסר. עד כמה הדם הזה נראה ישן או חדש? די ישן. הרגע שאני מתבאס שאין לי דם, אנלייז בלאד. זה לחש נהדר. אוקיי, אז כששיר הולכת יותר דרומה, היא רואה מאיפה מגיע האור הזה. יש שם שולחן ועליו יש מנורה פשוטה שמפיקה קצת אור. יש לידו גם כיסא, אבל מי שנמצאת לידו לא באמת משתמשת בו. היא עומדת שם גוחנת מעל השולחן, וכששיר מגיע לשם ורואה אותה וכנראה עוצרת לרגע, אז היא פחות תראה מיד אחרי זה אומרת,
לקח לכם מספיק זמן. כן, אקטוריה הביאה לנו מתנה שנאלצנו לטפל בה. היא מסתובבת לכיוונכם, ו... בואו נביא את כולם קצת יותר קרוב כדי שגם יראו אותה. כן, אנחנו אמורים בגדול להתקדם ביחד, אבל מגבלות התוכנה. כן. אני עדיין לא רואה אותה. הנה היא שם, שחר, שם. רגע, אני רואה עד לכאן. רגע. דסטיני צריכה להיות מולי, כל הכבוד. רגע, משהו באמת לא בסדר עם הוויז'ן פה. בלה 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 דה דארקנס, דיטקשן מוד. אהבתי את הבלה בלה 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 דארקנס. בלה בלה דארקנס. או. כן. אני מניח שמלודי הייתה מזהה בשביל שיר הרבה יותר מקודם איפה היא נמצאת האישה הזו. טוב, אני לא בטוח לגמרי למה זה ככה, אבל כן, יש לי דרך להראות לכם את הטוקן שלה. עכשיו אני... היי, אני אמור לראות את הכספית? כן, אמור לראות את הכספית. אוקיי. איך אני מראה לכם את התמונה שלה? אני רואה כמו טוקן של הרפד! היא חיוורת מאוד. היא לבושה בשמלה אדומה. בשתי צמות. לא. עם מחשוף עמוק, וכן, אני מקריא את זה שירות מהספר. אפשר לראות, מאחורה כששיר הסתכלה עליה, השמלה הייתה חסרת גם, והיה אפשר לראות קעקוע של, מאוד מפורט של דרקון, מאוד גדול ומפורט של דרקון, על הגב שלה. והיא עומדת ליד שולחן, שעכשיו מקרוב אפשר לראות שיש עליו הרבה ניירות וכמה מפות. והיא מסתכלת עליכם, ואז היא מסתכלת על דסטיני. טוב, אני יודע שאתה משום מה לא רואה אותה, אבל היא נמצאת איפה שאתה עומד. היא נמצאת כאן? כן. אוקיי. שוב, אין לי מושג למה כולם רואים אותה ואתה לא. שחר, למה אתה מיוחד? תפסיק להיות מיוחד. מה שאני לא מבין זה לאיפה נעלמה לי מלודי. היא נמצאת למעלה, אני חושב. כן, היא לא נגררה? כנראה שלא. כל ההגדרות אותן הגדרות, אני לא מבין למה זה לא תופס. רק שחר לא רואה את הגברת איבל. אולי העיניים הטובות שלו לא יכולות לראות אותה. כן, אז היא פחות או יותר, רגנר אומר משהו מולה, והיא כמעט פי שתיים ממנו בגובה, למרות שהוא לא כזה נמוך. והיא מסתכלת מעליו על דסטיני וכזה, רואים שהיא מסתכלת ברוב עניין, והעיניים שלה נוטות כלפי מטה, ומסתכלת על זה. לא חשבתי שאני אראה את זה בימי חיי. מה, גם את? את הלהב הנחמד הזה שהחברה שלכם מחזיקה. זה היה פה, זה כאילו ב... רגע, את יכולה לומר לי בימי חיי במצב שלך? מה, לא בסדר בימי חיי? לא בימי על מוות? זה ביטוי. תגידי, איך קוראים לך? השם שלי הוא קרסטה. קרסטה? קרסטה דלווינסטר. קרסטה? כן. שנייה, אני אתיק לך את זה בדיוק. אז את לא מהתלמידים של אלסטר? לא, אני לא פה משום סיבה שרלוונטית עליו. אז למה בדיוק את כאן? זה כשפה האדונית שלי שמה אותי. פה אנחנו... פה אנחנו מה? פה אנחנו גרים, פועלים. ואדונית של אחי? אני חושב שהחברה, שהחברה הלבנה שלכם יודעת. מה, לא הבנת כבר? אני רוצה לשמוע את זה ממנה. השטיחה של אלה. את אומר. שליחה זה מילה מאוד משמעותית, אני עובדת בשמה. אוקיי.
אינסייט שקל. גם עובדת בשמה, זהו אחד. אוקיי. גם אני עובדת בשביל אלה. אז אני אומר שיש לנו הרבה משותף. גם יואל עובד בשביל אלה. מה רגנר מנסה לברר? האם היא באמת אומרת שהיא עובדת בשביל אלה, האם היא מאמינה בזה, או שהיא סתם, איך אומרים הילדים, מצ'וקלפת אותנו? מצ'קלפת אותנו? כן, זה ביטוי. אני לא מכיר את זה. שחר, זה טווח גילאים ממש ממש ספציפי שמכיר את הביטוי הזה. כן, זה מאוד מאוד ספציפי. כאילו כמה שנים, ממש 3-4 שנים לא יכירו את זה, ו-4 שנים מתחת גם לא יכירו את זה, רק כמה שנים שראו גור ואור, יודעים את הביטוי הזה. הפרצוף שלה נראה כמו מסכת פורצלין. תגידי, יש לך נשמה בתוך הגרוף הזה? ברור שאין לה נשמה, ירפד. אני לא מאמינה בנשמות. לא, אבל אם היא... אבל על מתים אינטליגנטים יש בתוכם נשמות. אם את אומרת... אין דבר כזה לא מאמינה בנשמה, אנחנו רואים נשמות. רגע, שנייה. לא עניין של אמונה פה. אני לא ראיתי נשמות. ערן, האם לפי המידע של רגנר, לאל מתים אינטליגנטים באמת יש נשמות? זה הדוגמה של מלכת האורבים, למה צריך להרוג את האל מתים האינטליגנטים? כי יש להם נשמות, והנשמות שלהם לא חוזרות. רגנר, רגנר מוזמן לגלגל ריליג'ן. שור. זה משהו שסקרול אפילו יעשה לך, זה פתיחת הסבר. 21. מה שלימדו את, לפי מה שלימדו אותך, ככה זה עובד. אתה מתגלגל לגוף גשמי, הנשמה שלך מתגלגלת לגוף גשמי, ואתה עושה את פועלך בזמן שאתה חי, וכשאתה מת, הנשמה שלך הולכת לאל שלך, שם תיצרר בצרור החיים או מה שזה לא יהיה. ואם אתה על מת, אז כאילו רימית את המוות, אבל כי הנשמה שלך עדיין כאן. בדרך כלל, באמת גם במיוחד עם מה שדיברתם עם שיר על הנושא הזה, אז על מתים טיפשים, שלדים, זומבים, דברים כאלו, הם בדרך כלל פשוט או מישהו שולט בהם ישירות, או שכל מה שנשאר בהם זה דחפים בסיסיים. לעומת זאת, על מתים אינטליגנטיים, באמת פועלים יותר באינטליגנציה, כאילו הם באמת יש להם רצונות, וגם יותר שימור עצמי אפשר לראות. אוקיי. זאת אומרת, אני חושב שכנראה נתקלת בזה, ופחות כהרפתקן, אם לא ככהן, שאתה מרביץ לשלד, לזומבי, הוא ימשיך להתקרב אליך, כשאתה, אם נלחמים במשהו יותר אינטליגנטי, כמו מומיה או הרפד, אז הוא ילך אם הוא יראה שהמצב לרעתו. הבנתי. כן, כמו שאוברוס אמר, נשמות, הקיום של נשמות הוא מוכח, זה לא שאלה בכלל. ערן, האם מלודי, מישהו רוצה לשלוח את מלודי טיפה לעוף בחדר, האם מלודי מזהה יצור בעל יכולת תנועה אחר? אז כששיר חושבת על זה וכזה מתחילה, חכה שנייה, מתחילה לחשוב על הנושא הזה, גם מלודי משום הראייה של הדפוקה. אני לא יודע, זה 60 פיט בליינד סייט, זה לא אין לי מה לעשות. יש לה... כי היא עובדת על basic vision? היא צריכה לקבל גם sense invisibility. sense all. הנה. עכשיו היא יכולה גם לראות את עזרה. כן. אז... רגע, אם אני אשים לרגנר sense all ב-10 feet, זה יעזור? בוא נראה. בונה, זה פייטינג סטייל שלם, אתה יודע. לא, משהו דפוק עם רגנר. אז... שום דבר לא דפוק עם רגנר, תתבייש לך שאמרת את זה. אז כש... אפילו מורדין כבר מתבייש. אז כששיר חושבת, אולי נשלח את מלודי להסתכל פה, לראות מה עוד יש בחדר, וככה תופסת אותה כדי להסביר לה את זה, אז כשהיא מחזיקה את הטלף הקטן מולה, היא רואה את הפרצוף של מלודי כזה
כי ממש מאחוריכם מגיע יצור ענק פרוותי. עם קרניים, עם תפרים, הוא נראה מאוד מאוד לא נחמד, העיניים שלו נראות קפואות. כאילו, אתם מסתכלים רק לפרצוף שלו, כיוון העיניים שלו, וכבר מתחיל לעבור אתכם צמרמורת של קור בגב. ואז... תגידי, מה זה? ואז זה מזכיר לי משהו. ואז היא כזה מסתכלת לכיוונכם, אומרת, סגור, תהיה נחמד. והוא כזה עומד מעלכם כזה. אבל מחכה. זה העוזר שלי, השומר שלי, עמית לחיים. אני קורא... את לא אסירה פה, את לא אסירה פה והוא שומר עליי? חשוב, את משתמשת במילה, משתמשת במילה עמית לחיים. כן? Is it really? חיים? לא? איך אתה מגדיר חיים? אז ככה, בעצם... תראי. האמת שזה כאילו מהגדרה מאוד מאוד פשוטה. למעשה כהנים ופלדינים יכולים להפריד את זה מאוד מאוד בקלות. לא חיים. בעולם הזה הגדרות מאוד... אני מאבד אותך את המקוטע. כן, גם... סורי. יש בעולם הזה הגדרות מאוד פשוט לחיים ולא חיים. תודה. אני את פה. את עקרונית חיה, כן, את פה. אני נושמת. לא אמורה להיות פה, את לא נושמת. אני נושמת, אני לא צריכה לנשום. את לא נושמת. אני לא צריכה, אבל אני חולה. ואני אני עדיין עושה דברים, אני מנסה לשנות את העולם לטובה. לטובה. מה? שמשנת העולם לטובה. מה את עושה פה בעצם? היא נראית כאילו, כתוב שם כש... נתחיל לדבר איתה, אז היא בעוד שדיברה עם אברוס או עם שיר, זה היה מין כזה חיוך מנומס, אווירה כזאת רק בשביל לשמור על הפנים שלה היו רק כדי לשמור על האווירה פה נעימה, אבל כשמסתכלת עלייך, זאת אומרת נראה כאילו היא שמחה לראות אותך, שאיזשהו חיוך טיפה יותר אמיתי. אני עושה כנראה מה שאת עושה, מה שמלכת הלילה אומרת. זה לא מסביר כל כך מה את עושה פה. למה דווקא כאן, במקדש שלה? זה המקום שנבחר. יחסית בטוח פה. זאת אומרת, אני מניחה שהרגתם את הדרקון, ולכן היא מעבירה אצבע על השולחן שלידה, אבל אתם לא שומעים, זה לא שזה... כמו להעביר אצבע, אתם שומעים כזה וכשהיא מחזירה את האצבע זה שרואי שבאמת זה לא ציפורן, זה תופעה רציני ותקוע בו חתיכת עץ ואתם רואים, והיא מסתכלת על זה צבע המיותר הזה, היה יותר נחמד כשזה הרגיש כמו כמו האפלה אבל אלו דמס דה ברייקס. אני שואל אתכם בראש, למה אנחנו בדיוק מחכים כאן? אנחנו רוצים לוודא שהכל בסדר, אנחנו רוצים גם שאברוס ישים את עצמו בפוזיציה שהוא יכול לתפוס את שני, אותה ואת המשרת שלה בקיר, ושנוכל להפציץ אותם, ושדסטיני תגיד שהיא סבבה אם נדפוק לו סכין בגב. וכשמשיכה לדבר אז היא אומרת לגבי מה שאני עושה פה, אם האלה סומכת עלייך, את מוזמנת לבוא ולהסתכל עם מחווה לכיוון השולחן. ותוך כדי שמסתכלת על דסטיני, היא ככה מצביעה לאחור על אברוס, אל תחשוב שאני לא שמה לב מלאן אתה הולך. אני לא הולך, אני פשוט מסתכל פה ואני מתרחק קצת מהבריון שלך. אני לא התקרבתי לשולחן כדי להסתכל. אני רוצה להסתכל. שיר, אולי כדי שתתני לדסטיני לעשות את זה, ודסטיני, תיזהרי מהטריקים שלה, מי יודע מה יש שם. ואם במקרה אתם חושבים לעשות משהו, אני ככה מסתכלת הצידה אל אברוס, אני לא לבד פה, ואני לא מתכוונת רק אליו, וכזה, היא פותחת את הפה שלה, שמה הפה שלה צורה לשריקה, אבל לא נשמע שום קול, ומהערפל מאחורי אברוס פשוט מתגשם עוד ערפד. אני
אוקיי, ואת חושבת שהוא מלחיץ אותי? יכול להיות שזה הגובה של רגנר. מה זה? יכול להיות שזה הגובה של רגנר. מה איתו? שהוא לא מספיק גבוה. רגנר לא רואה כי הוא בגובה פיט? 20 פיט. נכון, הוא בגובה 10 פיט. נכון. אבל אני אמור לראות למטה. בדיוק למטה, למטה מצית כבר, לא? יופי גאון. כן, סתרנו את זה. אוקיי, רגע, עם האף כל כך למעלה שהוא לא רואה. לא, זה כזה, התוכנה הזאת כל כך מתוחכמת. גבוה שאי פעם היה. אנחנו לא רגילים לכמה התוכנה הזאת מתוחכמת שכזה, למה אני לא רואה כלום? כי אתה שם. זמן שמלודי כן אמורה לראות חופשי, לא? למלודי יש פחות בעיה, כי היא... התפיסה שלה... הנה, עכשיו שאני מסמן אותה, היא מסמנת לי את כל מי שנמצא כאילו באוטליין. כן. יופי. הרפדים שלך לא מפחידים אותנו. הכוח של מורדין הוא פי מיליון יותר מכל אחד ממה שאתם מסוגלים לעשות. היא נשנת על השולחן, מסתכלת על זה, אז אני... את באמת מסתובבת עם כאלו? האמת שהוא... רגע, מה? עצרו את האיומים לרגע, אנחנו לא רוצים להתחיל את הקרב עד שאנחנו נסיים לבדוק מה קורה פה. היא מתחילה ללכלך על מורדין, ברו! רגע, זה בטלפתיה? כן, זה הכל בטלפתיה. כן, אבל אל תעמדו בינה לבין הגדול כדי שאני אוכל לדחוף אותה אליו ושארוס יוכל לקלוע את שניהם. זה פשוט, אני חושב שזה הוא בטווח ראייה, אז כאילו במין מלכוד. אז דסני, על מה אנחנו רואים פה? מה אנחנו רואות? קדימה. כשדסני מסתכלת על השולחן, יש שם כמה מפות, כמה רשימות, בעיקר במרכז השולחן יש מפה גדולה של ממצולות, מצפון ועד דרום. היא... נראה כאילו הצבעים שלה קצת לא נכונים וקצת דהויים, אבל חוץ מזה זאת מפה של במצולות, ויש גם תאי כתיבה ומקום ודיו מסביב, ויש גם כל מיני פתקים מסוימים שמוצמדים למפה במקומות מסוימים, ויש שלושה נעצים גדולים ליד, בשלוש מקומות מסוימים בעיר. יש שניים שאת לא לגמרי בטוחה מה הם. אין באמת שמות על המפה מעבר ל-C-word, Dock-word, דברים כאלו. C-word. כן, C-word. מעולה, יש שם אחלה מתקנים. word, לא world. אבל יש... יש אחד שאת יודעת בדיוק איפה הוא נמצא, כי כבר הייתם שם באמת. זה ה-House of Tear. כאילו, Hall of Justice אתה מתכוון? כן, Hall of Justice. למה? רוצה להסביר לנו מה קורה פה? היא כאן מסתכלת עלייך, מסתכלת על אחרים. אני אולי ארצה להסביר לך, אבל אז אני ארצה להסביר להם. את רוצה כאילו שנתרחק? אני, אנחנו לא הולכים להשאיר את דסטיני איתה לבד. לא, דסטיני תהיה בסדר. 20 פיט, לא צריך יותר מזה. אנחנו מגיעים בפחות מסיבוב. מה זה סיבוב? למה שתשתובב? סיבוב זה שש שניות. כן, סיבוב זה מושג מזירות הגלדיאטורים. או, אני לא, אף פעם לא הייתי במופעים הברברים האלה. חבל, זה אחלה מופע. אלי, בואו תתחקו טיפה, תנו להם לדבר, שנייה. דסטיני, את לא חייבת לעשות את זה. דסטיני, תספרי לנו כל מה שהיא אומרת לך בקשר הטלפתי. בואי. דסטיני, את בטוחה שאת רוצה שנשאיר אותך עם המכשפה הזאת? היא לא מכשפה, היא ארפדית, שיר היא מכשפה. עכשיו, נכון. לצד השני של החדר. ואתם תהיו קרובים מספיק. אוקיי. אם את זרה משהו, אנחנו במרחק מחשבה.
למה אתה מגנל? אתה אמרת בקשר הטלפתי, אני מקור. ברור. טוב, אז... זה נראה לי אנחנו חוקים מספיק, אלא אם כן היא תגיד לנו אחרת. אז כשאתם הולכים, היא אומרת לכם, תיזהרו איפה שאתם דורכים. קאט, אני עוד שנייה זה בסדר, אני טובה בלהפעיל מלכודות. רגנר מתחיל לרחף קצת מעל הקרקע איזה חמש. כשאתה מתחיל לרחף, אז היא באה כזה עם אצבע, ואתה רואה את התופר שהוא בערך פי שתיים יותר ממה שאתה מצפה מציפורם, וכזה מנסה דוחפת את המטאטא הרחק ממנה. אני לא נותן לה, אני פשוט, אני חושב המטאטא... כן, זהו, אם אתה מספיק מחשבה לעשות את זה, אבל כזה... פיין. תנו לי מרחב כדי שאני אפציץ פה עם דון. אני מתחק עם המטאטה ברברס, שאני עדיין מסתכל עליה, אני לא מפנה לה את הגב. אוקיי. אוקיי. או, דם, יש לה יטי. כן, יש לה פה יטי. אני רוצה לעשות דון בשנייה שכל הקרב הזה יתחיל. אז בואו כאילו לידי כדי שאני אטיל פשוט את הדון וזה יפציץ פה את כל ה... אה, אתה בצד השני? אני מהצד השני של היטי. מה זה הדבר הזה? זה לא ערפד. זה עמוד מגועל בדם. כן, זה... שנייה. כן, זה נראה כמו עמוד שיש עליו לא רק דם, יש שם blood and guts. אוו. צריך המקום הזה, צריך תיאור. מה אתה אליז מורדי? מורדי. אברוס. או, הנה הוא. אז בוא תעמוד מלפני, יש לך הגנה קצת. פה, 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 פה. אתה אלף, כי אתה צריך להיות צ'יקן. אתה יכול לשרוד מכות, אני לא. כן, אבל החיים שלי חשובים יותר. קרסטה מתיישבת על הקצה של השולחן. והיא מחייכת על דסטיני, ואז דסטיני פשוט שומעת אותה בראש שלה. אז עכשיו כשהם... את לא לבד פה. איך היא יודעת? כן, שיטל? היא יכולה להתחבר לחיבור שלנו? מה, איך דסטיני מגיבה לזה? אם אף אחד לא אומר כלום, היא מזהה שיש כאן עדיין עוד אנשים? מה? שוב? אם אף אחד לא אומר כלום בקריבור המחשבתי עדיין מזהה שיש אנשים? היא אמרה מה שהיא אמרה, ועכשיו השאלה איך דסני מגיבה. אוקיי. היא אומרת בכל... כן, הם לא רחוקים, אבל אם תדברי בשקט, הם לא ישמעו. כאילו, הם בצד השני של החדר. כן, אבל... אז אתה תגידי להם הכל במחשבה מיידית. את יכולה לנתק את זה, לפחות בשביל השיחה הזאת? אוקיי, וסמנת לאברוס כזה שהסתכל ואומרת בראש ש... אברוס לא רואה את זה. לא! גם את, הם יצאו מהטווח ראיית, הם נעלמו ברפל. הדרך היחידה לנתק את זה זה לחכות שהזמן ייגמר. לא, אני מניח שזה ווילינג קריצ'ר, אז אם היא באמת רוצה, היא יכולה להתנתק, אבל... לא, זה ווילינג קריצ'ר כשאתה מטיל את זה, אבל אחר כך... אז כן, אז מעבר זה לחכות עוד 50 דקות. יש לה דיספל מג'יק? כן, היא יכולה להטיל דיספל, היא יכולה להטיל עלייך גם מיינד בלנק אם היא רוצה באמת. כן, ממש מתאמצת. כן, אז מה עושים? אני יודע, שיר כותבת פתק, מביאה את זה למלודי ושולחת את מלודי לעזרה להביא לו את הפתק, כי מלודי יכולה לראות איפה עזרה. אוקיי, אז כשעזרה, אני מניח, מביא את זה לדסטיני, מה כתוב שם? תגידי לעזרה לספר לנו מה קורה. נכון, כי היא לא יכולה לנתק את הקשר עם עזרה, אבל... ועזרה יכול ללחוש לנו. אבל עזרה אף פעם לא מדבר שום דבר. כן, הוא יכול לדבר, הוא פשוט יגיד... הוא יכול לדבר, אבל אף פעם לא מדבר איתנו.
היא ניגשת ליד דסני, ככה מרימה את היד שלה כאילו כמו ללטף את הלחי שלה, אבל היא לא נוגעת בך, אלא פשוט נראה כאילו היא תופסת משהו ליד הרקה שלך ועושה מין כזה שט, ואת לא, יותר מרגישה את הטינג והרחש רקע של השיתוף מחשבות עם כולם מתנתק. אוקיי. אז הבעיה שלך נפתרה? כרגע כן. השאלה היא, האם הם החברים שלך? נשארו בעיות שלנו. למה שהם יהיו הבעיות שלנו? אין להם שום דבר נגד האלה שלנו? כן, אבל שמעת את ההגמה, זה כזה מור הדין, יכולים לנקום בכולכם וישמיד את כולכם ומשהו על מתים, בלה בלה בלה. הוא מתחמם בקלות, אבל הוא מתחשב. הוא לא פועל בלי שאנחנו מסכימים על משהו. ומה את רוצה לעשות? מה היא ביקשה ממך? כרגע ביקשה שאני אעזור לה עם להיפטר מאיזה חרב, אבל שום דבר מיוחד. בטח לא סיפרה לי שום דבר על התוכניות האלה. אתם עולים חזרה למי מצולות בזמן הקרוב? אני לא חושבת שתכננו משהו כזה, כרגע אנחנו מטיילים פה למטה. היא מצביעה על על המפה, ספציפית על הסמן של של ה-Halls of Justice, והיא אומרת, זה נוסף לתוכניות שלנו יחסית לאחרונה, את יודעת משהו על זה? אני לא יודעת שום דבר שמקשר את זה לשאר. מוזר שהיא ביקשה את זה ספציפית גם. טוב, אז אני מניח ששאר התוכניות לא נורא רלוונטיות אלייך כרגע, אולי את במשימה אחרת לחלוטין, ואם זה לא קשור למי מצולות, אז אולי עדיף שאת לא תדעי מה אני צריכה לעשות, ואני לא יודע מה את צריכה לעשות. אני סיפרתי לך את המשימה שלי. אני בטוחה שזה לא הכל. נשמיד חרב? לא נשמע כאילו... זה כל מה שהיא הטילה עליי בינתיים, אבל אני תמיד זמינה לעוד משימות אם היא תיתן לי. אז אם אתם כן בדרך למי מצולות, אני אשמח אם תעברי פה קודם. מה את רוצה שאני אעשה שם? יש... יש איזושהי מגילה שגם צמודה למפה בנאסם בפינה, אבל היא סגורה כרגע, אז היא פשוט תופסת את המגילה ופותחת אותה. זאת רואה שם פשוט רשימה של שמות, כזה שתי שמות, שלוש שמות, שלוש שמות, שתי שמות, כמה וכמה שורות כאלו. כמה אנשים שאני צריכה לבדוק בשלומם. את השמות האלה מהביקור שלנו שם? רגע. הרבה מהשמות לא מוכרים לך. את חושבת שאולי אחד או שניים כן שמעת, אבל את לא יכולה להיות בטוחה. ואז את רואה את השם אליסריה. לבדוק בשלומם, אני מניחה שזה לא לבדוק בשלומם. אוקיי, טוב, חבל שלא שיתפו אותי במשימה הזאת, אבל שיהיה לך בהצלחה, ואני אמשיך במשימה שלי. גלגלי wisdom saving throw. שלחת בכלל את עזרה למישהו לספר לו? אני שולחת אותו לחפש אתכם.
היא מסתכלת עלייך ותוך כדי שהיא מדברת באמת היא יכולה לראות שהיא נראית מאוד נחמדה, היא מאוד מקבלת ורוצה להיות חברה שלך. את נשמעת שאת אפילו לרגע רואה קצת סוג של נצנוצים סביבה, כאילו לרגע החיוך שלה אפילו מחזיר אור, ואז את ממצמצת והכל נעלם והיא כזה או, חשבתי שזה יכול להיות יותר קל. יותר קל. טוב, אני לא אוכל לעזור לכם בשביל להקל על המשימה הזאת, אבל אני והחברים נמשיך. הצעה שלי עדיין פתוחה, אם את רוצה לזרוק את המשקולות האלה שאת סוחבת. קראת לחברים שלי משקולות. זה נראה כאילו את קשורה אליהם, כאילו את יכולה להיות כל כך הרבה יותר בלי. כרגע אני צריכה אותם, את יודעת. ואני שולחת מסר טלפתי לעזרה, שיגיד לכם, הבנתי מה היא רוצה, היא רוצה לפגוע במקדש של טיר ובעוד שני מקומות. אתם יכולים לתקוף אותם אם בא לכם. כזה, תוך כדי ש... זאת אומרת, היא לא שמעת את זה, אני משיכה להגיד. כן, אני מבינה את הצורך לפעמים להשתמש באחרים בשביל לעשות מה שצריך. במובן. זה טלפתי. רק הקרה משמעית. אוקיי. היא אמרה את דברה, לא, רגע, מה דון? מתוחפים אותה קודם כל ליד היתי שתתקעו אותם ביחד, זה התוכנית. אני לא בטוח שאני אעבוד. שיר ליטרלי מוכנה עם אלדריץ' בלאסט לדחוף אותה לכיוונכם. אה, סבבה, אוקיי, go for it. אני מקווה שערן יגיד לנו לגלגל אינישטיב או משהו. כן, אתם מתחילים? כן. אוקיי, let's grab everyone. אלון, הכנת מסאג'? כאילו ה... Sending או message? Sending, sending. אוקיי. כדי להודיע לבלק סטאפ, הערפדים פה מתכננים היטס על הנקודות האלה, האלה והאלה. איזה רמה זה? שלוש. אתה מוזמן להוריד את מלודי מהאינישטיב? אופס. איזה יופי, גלגלתי... אחד? קומן, שיר, I can done! הם כולם ימותו! לשיר יש מלודי אסיסטנס טארגטינג. אתה מבין, היא יודעת לאיפה הביאים לצעים ולאיפה לדחוף אותה. היא ליטר הולכת לתפרוף טארפדית על אברוס, שאברוס יוכל לתפוס גם טארפדית וגם את היצור הגדול בכדור. זה יהיה כנראה ריבוע ולא כדור, קצת, כי היצור הזה די גדול, אני חושב שזה 10 פיט. רגע, מה הגודל של זה? כי אני חושב שהיצור הגדול רק יכול להיכנס לבד. רגע, אז אנחנו רוצים ששיר תתחיל את זה או שמישהו אחר? כן, אני חושב שאנחנו מתחילים מזה שאברוס מטיל דורן. לא, שנייה, לא. אם התוכנית היא משהו אחר, אז רגע, אני בודק. כי מי ש... זה אויב מסוכן, זה תמיד מיקרוגל. זהו, כי מי שמתחיל את זה הוא הראשון. נכון, אז זה 10 פיט פיר רדיוס. ואם מישהו נמצא... כן, כל מה שהוא צריך זה להיות חלק מקיר ואז אתה יכול להכניס אותו לבפנים. זה מה שכתוב, נכון? כן, כאילו אני קובע שטח ואז אני בוחר לאיזה אזור הוא ייכנס, אם זה בפנים או בחוץ. כן, יופי, אז אם שיר דוחף... אבל זה 10 פיט רדיוס, אז... נראה לי שזה גדול מדי, הוא גדול מדי, והוא לא ייכנס יחד איתה. למה גדול מדי? 10 פיט רדיוס. האמת היא ש... רגע. הנה, 10 פיט רדיוס. הוא יכול להיות מוקפץ לבפנים, והיא יחד איתו. זה יהיה סקוויזי, אבל זה ככה סקוויזי. אלון, אני מזכיר לך, כשמישהו נמצא על קיר, הוא נופל, אתה בוחר באיזה, אתה זוכר, אתה בוחר לאיפה הוא יעוף. נכון, אז הוא יחייר יעוף פנימה, כן. הבנת?
הספואל? כן. יופי. נפלא. אז שיר ראשונה. אז שיר ראשונה, אוקיי. נשים את שיר במקום בשלוש. נשים אותה ב-24. וואו, מאחד טבעי זה הפך לגלגל 22. משהו שתמיד שראיתי בפאת'פיינדר והצחיק אותי, זה השעם תמיד זוכה בגלגול בין דמויות. אני אוהב את זה. זה חמוד, זה מצחיק אבל. כאילו אם השעם והשחקן באותו מספר, אז השעם זוכה תמיד. לא משנה מה הדקסטריטי של המפלצת. כן, זה נחמד. טוב, אז יאללה, אז שיר Unleashing, רגע, הרפדית רואה את שיר או לא? כן. כן, אז חיסרון, שנייה. נגלגל, נעשה לזה הקפצה ונגלגל בחיסרון, תתעלה מהגלגול הראשון. וקונטרול, עתק. עכשיו, הראשון פוגע ודוחף אותה 10 פיט. השני פוגע. לא. השלישי פוגע. לא. הקוויקנד שזה רביעי פוגע. לא. החמישי פוגע. לא. שבת מנוחה פוגע. אבל זה אמור להספיק. כמה, איפה היא? בדיוק. זה אמור להספיק, כי כן, כי אפשר לתפוס גם אותה וגם אותו על קיר אחד. ושיר אומרת, אברוס, התקדם טיפה. להתקדם טיפה. כן, כן, כמה צעדי, יש איזה 10 פיט ותראה אותה. אני אוריד לעצמי את המשאבים, אני שם את זה כאן ליתר, כדי שיהיה לך נוח לראות איפה שיר מצביע לך. שם אתה רוצה את זה. סבבה. זה טלפתית, היא משגרת לך, כאילו. כן, כן. אזימות ומרחקים ומשולש בעל כזה, ואיך קוראים למעלות האלה, אני לא זוכרת, ואין טעם. פונה להרפת של ידה, אז מה קורה? אז, מה שקורה זה ששיר מתיורה כזה פום, וקרסטה נופלת קדימה וקצת מחזיקה את עצמה, ואנחנו רואים את נקודת מבט של אברוס שהוא ככה מתחיל את התנועה להטיל את הקסם, ואז הכל מתחיל להעיט, כמו הקטע הזה ב-Man of Steel כשבפלאש מתחיל לזוז, ואז אנחנו רואים את קרסטה פשוט נעמדת, מסתכלת, פשוט מסתובבת בשנייה לכיוון דסטיני. That's not nice. That's not how we do things. אבל כזה, היא כמעט בלי ששמים לב, כזה, פום. פום. ומסתכלת על שיר, ופשוט כזה, שום שום, ומסתכלת על שיר מהצד. ואני אוריד לה על זה מינוס 2. לא לשים את זה פה. כן, זה עבד. ואז... היצור הנחמד הזה, משהו שנראה, למה הוא huge? הוא לא huge. לא כתוב עליו huge. כתוב עליו huge, אבל לא huge. אנחנו עשינו את הכל תחת הנחה שהוא huge. לא נדבר על זה, נדבר על יצור אחר. יש לי פה תיאור שלו? למה אין לי פה תיאור שלו? הוא נראה כמו will of the wisp. הוא פשוט מגיח מהאפלה. הוא נראה כמו וויל וויספ, אבל משהו מוזר בו, נראה כאילו, הוא נראה כמו נקודה קטנה של אור זוהר, אבל עטוף בצללים שמסתירים אותו. והוא קופץ על אברוס, ועושה עליו נקרוטיק דריין, שמחתי. והתנועה שלו היא כזאת, הוא מרחף באוויר, אז הוא... יעוף לפה. יפה. טוב, התוכנית הזאת לא עבדה, שיר. זה תוכנית האור? או תוכנית אחרת? אפשר. או שרגנר, רגנר, סורי, כן? היא נמצאת עליי, אבל רק תביא למלודי זמן לברוח. אוקיי. אז או זה, או שאנחנו, רגנר, אתה רוצה בלאד מני? זה יכול לעבוד טוב אם הולכים להביא עלינו. יש להם בליינד סייט, זה נפלא. בדיוק. חלק מזה, אנחנו לא תוקפים חובים ואנחנו פה מציפים את הזירה. וואו, זה נפלא.
יכול לומר להם את מי לא לתקוף, זה נפלא. אפשר, למרות שאני חשבתי על סאנבין. anyway, תור דסטיני. סאנבין זה נהדר. דסטיני. disengage. ואני... ממי? ממי שאני אפגוש בדרך, כי אני לא רואה כלום. זה יצור. כן. I'll disengage from him. אני אמשיך לטייל. או, הנה אתם. טוב לראות אתכם. נעמוד כאן. אוקיי. And that was it. מהערפל מגיח עוד ערפד שנראה שפשוט רץ ישירות לאברוס ומולטי אטאק. הוא עומד על הווילוויס? לא, יצור הזה ברח משם. אז דבר ראשון הוא נושא זה היה לאברוס אטאק אוף אופורטוניטי. כן, הוא לא לקח אותה. אוקיי. קלוז מחטיא, קלוז מחטיא. מכאן מגיע לפה, מתמקד ברגנר, קלוז וקלוז. נראה שרגנר, שמה שמאחורי רגנר ואברוס ודסטיני בדיוק מחוץ לטווח הראייה של מלודי? בדיוק מחוץ. כן. טוב. יש לנו... סאנבין יהיה פה מדהים. כי אתה צריך באמת להתבעט על אחד אחד, ואני אולי כנראה באמת אלך על... לא, סאנבין זה לא אחד אחד. סאנבין זה בים, זה קו שכל מי שעובר דרך הקו נפגע. עוד יותר מדהים. ואז דאדס זורקים בחיסרון. נכון. מדהים. טוב, אבל אני באמת יהיה פחות, אני כאילו צריך עזרה. צריך עזרה. צריך עזרה. אז תביא את עזרה. תביא את עזרה. שנייה. בוא נתחיל עם... כאילו סיום תור זה לא מדהים, אז התקפות עדיף לי. ולכן... זה... אין לי את הכ... אין מצב, מה? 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 אני מחפש את הקסם, ואני לא מוצא אותו. אנימייט אובג'קט. גרייט. אנימייט אובג'קט? כן, כן. כן. נכון. אני זורק חבורת מטבעות. לידי. ואומר, תתקפו... רגע, רגע. Here's a tiny coin. זה בונוס אקשן. זה בונוס אקשן להגיד, רגע, אז אני יכול... צריך לבדוק אם זה בהטלה אתה יכול גם לעשות. לא, זה בונוס אקשן לעשות קומנד. זה ייקח לך תור אחד, אבל בקומנד אתה יכול להגיד להם תתקפו את כל הערפדים או משהו כזה, ואז הם יעשו זה כל הזמן. תרכזו בערפד ערפד. תרכזו בערפד ערפד כל פעם. וכבונוס אקשן, וזהו. אני רוצה גם את הריסורסס שלהם כמו שצריך. רגע, הם עושים זה בתורם? בתוכם? לא, הם עושים את זה אחרי תורו, אני חושב. אוקיי, אז ניקח את הערפד הראשון. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. לא רע. זה היתרון ב-VTT, זה כזה. וזהו, ממשיכים. נייס. מה זה טאקור? פאגור, ככה קוראים לו. זה הראה לי כאילו אני אחורי אברוס, אבל פתאום יש כאן את הוורלייק ואת הטאגרוד לפני. ערפדים מסתערים על שיר. קלוז וקלוז. נעזוב את קלו בשקט. לא נעזוב את קלו. לא, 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 זה כל המשפחה שלו שתוקפת את שיר, אתה צריך להבין. לא, יש לו אחלה משפחה, מה אתה מדבר? זה קלוז, זה משפחה של קלו. הלהקה של קלו, אני מצטער, זו הלהקה של... אתה אומר שזה קלו, קלוז? אתה ככה קלו, כן? קלו, קלוז? בדיוק. למה זה לא נראה כמו שריך? מריו, מריו. מריו, מריו. מריו, מריו.
רגע, משהו פה מוזר לי. כן, אלון מוזר גם לי. אלון מאוד מוזר, אבל זה לא לזה התכוונתי. אלון, למה אתה מוזר? האם אתה עץ? לא. קוראים את השם הוא. יכול להיות. אני רוצה... אלון, אמרנו שאתה גזעי. לא. כן? צוחק, רן מתלבט האם לצחוק על הבדיחה של שחר או לא, אני מבין. סוג של. האמת שגיל זה באמת, תדע לך ששחר שזה דרך נהדרת לגלות מה הגיל של מישהו, עוד פחות טווח גילאים. אמר לו, לייף עליי, ואם הוא מזהה, אתה יודע בדיוק בערך באיזה טווח הגילאים. אם הוא מה? אם הוא מזהה. את מה? מילה גזעי. גזעי. מצ'קלף, לא, מצ'קלף. מצ'קלף. אתה מצ'קלף עליי. אוקיי, משום מה זה לא מופיע ברשימה שלה, אז מולטי אטאק. אז זה אומר שהיא לא יכולה לעשות את זה. ו... התקפות יש לה, תראה מה זה. כן, אבל זה רק בוויימפייר פורם. אז היא עושה unarmed strike על שיר. 25. זה יתקן את ה-AC, בואו נבדוק. לא, אני שנייה אסיף לעצמי את האפקט, אז רגע. ואתה תחזיר לי את החיים. אוקיי. רגע, הדברים נתקעו. אז היא תעשה את זה שוב. איזה יופי, זה גם עושה... סאנלייט. אז כן, היא... מדהים להרפדים. אז היא כזה באה לשיר כזה, רואים את הגרופים של הזזים כל כך מהר, בילוך איתי, ואז כזה, פום, עולה מגן כזה, טינג, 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 והיא כזה... כן, זה עלה לה כמו שצריך, וההרפד הזה ינסה לתפוס אותה גם. רגע, שכבר עשיתי זה. עשיתי זה. כן. אני לא יודע. הרפד הזה כבר עשה את שלו. הרפד הזה אז יכול ללכת. אבל זה... עוד לא. הרפד הזה עשה את שלו, הוא יכול ללכת הביתה. הרפד עשה את שלו, הרפד יכול ללכת. בדיוק. קלוז, קלוז. Stop hitting me! Stop hitting... Stop trying to hit the unhittables. אוקיי, אתם הסתדרתם בצורה מאוד מאוד יפה. גם הם, אמת. כן, אז מה שהוא עושה, זה הוא עושה את המולטי אטאק שלו. יש לו מולטי אטאק שלו. אני באמת לא מבין למה אתם מתחבאים ליד היטי. המולטי אטאק שלו עולה 5. הוא עולה 5. מה זה עולה 5? יש לו מחיר. זה מפלצות מיוחדות, אז יש להן אקסטרה יכולות שעולות להן משאבים. אוקיי. זה כתוב one action. זהו, שזה one action, זאת אומרת, הוא עושה זה כאקשן, אבל זה בעצם עולה לו 5 legendary actions. או, פאק, יש לו 5 legendary actions. אני, אל תחשוב על זה כמו שתחשב על legendary actions רגילים, אני פשוט משתמש בזה כי זה נוח לי לייצג את מה שאני רוצה. טוב, בסדר. שחר, תסתכל על מה שאירן כתב על ה-villains point והכל. זה שונה. לצערי, נראה לי שהיצור שתקף אתכם בהתחלה חייב להיות כלול בזה, אז בכל מקרה, הוא פשוט... סליחה, זה לא מולטיטק, זה הקולד ברס שלו. אז זה עולה לשש. אז תגלו קונסטיטושן סייב בבקשה. קונסייב. שימו לב שאתם באזור של דסטיני. נייס. כן, רגע, אני מוודא. Where is my destiny aura? דסטיני, מסליחה. אני
הצלחה בשבילכם. מצליח. אז כולכם חטפתם חצי, והבחור המסכן הזה חטף את הכל. יש לי רזיסטנס לקולד. יש לך רזיסטנס לקולד? פעם ראשונה שזה בא לידי ביטוי, כן. אז למה זה לא בא לידי ביטוי? אני לא רואה שכתוב שהיא חטפה נזק, חטפה נזק, כתוב שהיא... אה, עשיתי רימפורט, אז הוא כתב פייר ולא קולד, זה צריך להיות קולד במקום פייר. אז פשוט תחזירי לעצמך 9. אה, אם עשית פייר אז לי יש רזיסטנט לזה. לא, זה קולד. לא, זה רזיסטנט. הרזיסטנס שלה היה נכון, לא נזק. כן, זה סני יש רזיסטנס לקולד, אוקיי. זה היה מה שהוא עושה. אז יש פה עוד הרפד נחמד. אז בוא אליי, הרפד נחמד. לגמרי. שוב אצלי, אל תפייד. לא, לסרוט אותך. לא, יש עוד כמה דברים מגניבים שהיא רוצה לעשות. כמו להיכנע. נה. דמת, יום אחד זה יצליח. כן, אז בתורה היא, זאת אומרת, בסוף תורה הרפד הזה היא תשתמש ב... כמה זה יוצא? 5 אני חושב? ו5 נקודות כדי להטיל Spirit Guardians. יש לה Spirit Guardians. כן, אני לא אשים את הטמפלייט, אבל אני אתן לה הילה נחמדה. טוב. תגידו, איך אתם חושבים מהרפדים האלה השיגו יטי? Wouldn't you like to know? אתה יודע איך שאתה משיג יטי. אני לא השגתי יטי. היו בחורף, דיבורים האליו, וכשביקשו יטי, אתה יודע, כמה שנה. לא. מה לא? כמה רפדים יש בין זה בין הפורוס? המון. כמות מלא סוף, כמות אדירה. זרקו כבר דון, כל עוד מלודי זזה זה בסדר. Don't worry, אני עוד מעט אפיל סנבין, לא צריך... Don't worry. סבבה. חוון את זה בגדול על שיר תפגע במלא הרפדים. לא, לא, אני חוון את זה... יש לי כבר קו. הא! קלוז פגע! You are now grappled and they will bite you and hits. אז למה גלגלת את הביט... אה, עליי! Your hit point... רגע! מה? זה... הנקרוטיק אמור להיות חצי נזק. נראה לי שהנקרוטיק הוא חצי נזק. כן, כי זה כתוב S... אה, ירד 8. הנקרוטיק היה רק 4? הנקרוטיק היה 4, כן. אוקיי, סבבה. But the target seed point maximum is reduced by the amount equal to the necrotic damage taken. אז תוריד את seed point maximum שלך ב-2. אוי, לא! אל תדאג, זה מצטבר. אה, רגע, הורדתי בטעות ב-3. כי שכחתי שהוא מחשב לי כשאני כותב לו מינוס 2 ולא מוריד... לא, אני שוב הורדתי את זה ביותר... מה? 0. אני מנסה להוריד את המקס היט פוינט. במקום להוריד את המקס היט פוינט, אני כותב לו מינוס 2, ואז הוא מוריד 2 על מה שהיה, במקום... רק מינוס 3 צריך להיות, אוקיי. אוקיי, עכשיו זה בסדר. ערן, תאיר אותי כשתורי. עוד רגע. מפה מגיע החברצ'יק החמוד הזה. והוא... עף אל ה... אל השולחן, ונוחת ליד המנורה שם. ראיתו, זה לא היה מוונסדיי? אתה מדבר על משפחת אדמס, ואני לא אשים אתכם תמיד בבל, זה מאוד קרוב. כן, אבל יש סדרה של וונסדיי. כן, אבל וונסדיי זה רק הדבר האחרון שהם עשו, משפחת אדמס זה משנות ה-70, או 60? כן, נכון, אבל אני מדבר אקטואלית. לא משנה, תורי? אתה והאקטואליה שלך. כן, תורך. הללויה. טוב, אז אני אזוז לכאן. רגע. רגע, אתה יורה על המטבע שלי? איפה המטבע שלך? לא יודע איפה המטבעות שלך, דוד. המטבע שלי בין הערפדים. יש לך מטבע אחד שם רק, נכון? לא כל המטבעות שלך שם. לא, כולם ביחד.
שוב, שוט, הכל בסדר, אני אעשה דון פשוט, יאללה. הכל בסדר, הכסף שלך שווה יותר. אתה בטוח? כן, הכסף שלך שווה יותר. הכסף שלך שווה יותר? הכסף שלך שווה יותר. אוקיי. אז סורי, לא היית צריך לשמור את כל הכסף במשבצת אחת. זה בשביל הנוחות של המעקב אחרי זה. לא מעדיף לפגוע גם בבוסית ופשוט לכוון את זה על שיר. A beam of brilliant white light, 60 foot long. רגע. איפה אני לא יודע אבל איפה כן, הוא לא רואה. תפגע בי, הוא צריך לראות, הוא צריך לכוון. שנייה רגע, אני קוראת לך, תכוון עליי. שנייה, שיט. אני אז זה לא נתן לי להזיז את זה, אני רק אשאיר את זה ככה. אז רגע, שנייה, אני מנסה לשחק כאן עם ההגדרות האלה. מה אתה רוצה לעשות? אני רוצה לקחת את הסאנבין ולראות לאן זה מגיע, כדי לראות אם זה מצליח לפגוע גם ביתי וגם בארפד וגם בבוסית. מצלקת לך לפה, לכאן. העניין הוא שהטמפלייט, כשהוא יוצא לי, הוא יוצא לי לרוחב, ולא נראה שהוא נפל. תגלול עם העכבר. עם העכבר. אוקיי, רגע. תפסיק להרוג את צורים בטעות. אופס, תחזיר את מה שזה היה, סורי איראן. שואל את זורו. של... אוקיי, כשאתה אומר לך, אתה עושה פלייסטמפלייט, תגלול עד שאתה מגיע לכיוון הנכון, ואז תשים. בכלל, 60 פיט תופס את כל זה? נגיד אם אתה עומד פה... לא, 60 פיט זה בדיוק מה ש... זה בדיוק אחד מתחת. הוא צריך לעשות את זה ככה כדי לתפוס. האם אני יכול? אתה יכול לתפוס רק את הבוסית ו... האמת אתה יכול, זה כי זה יוצא ממך, אז כן. זה 60 פיט ממך, זה פועל נפלא. לא, זה לא יגיע. ערן, תסתכל, שמתי טמפלייט של 60. הנה, רואה? אבל זה לא 60. זה כתוב 60 על שלי. תראה, מה ששמתי עכשיו זה הטמפלייט. אבל הטמפלייט נראה שהוא פגע רק ביתי. כן, אבל זה צריך להיות גם בארפד, לא? קיצר, עזוב, אני יודע איפה אני אשים את הטמפלייט. תחזיר את היתי, תחזיר לך את החיים, עזוב. הבוסית אני אתרכז בה אחר כך, אני לא יכול לחשוב בזה גם. זה יהיה פעם הבאה. נתחיל להשמיד אותם, פשוט נשמיד, אנחנו נתחיל להשמיד עד שנגיע לבוסית, יאללה. יאללה, פשוט נתחיל להשמיד. אז נתחיל מזה. אגב, אני לא יודע אם הם זרקו את בחיסרון כמו שהם אמורים. הם אמורים? כן. אוקיי. אוקיי, אנדד זורקים בחיסרון, בסדר. זה מצוין בלחת ערן. בליינד until the end of your next turn. רגע, פשוט תטיל את זה, אין לי כוח לעשות את זה, תטיל את זה מחדש בלי ספל סלוט. אוקיי. תעשה את הכל מההתחלה. בסדר. רגע, זה לא מה ש... לא סאן בלייד? אין לך את הסאן בלייד, אין, נגמר. אין סאן בלייד, דמת! אוקיי, מחדש. בום. אוקיי, למה זה לא עושה את זה? לא יודע. אוקיי. אם אני אלחץ על זה, זה יהיה נכון? לא. אוקיי, אז חיסרון נגד דיס... איזה מה זה? נגד... The Constitution? כן, Constitution בחיסרון. DC... נגיד לך עכשיו... 18? אם הם נכשלים זה נזק מלא והם עיוורים, אם לא זה רק חצי נזק. אוקיי, זה המעצבן. לא, אני ראיתי את זה. משום מה הוא לא נותן לי לעשות את זה בחיסרון, כמו שאני אוהב. שניים מתוך השלושה. לא, זה... אוקיי, אז זה נכשל וזה נכשל. ו... עוד משהו, נראה לי הטוקן הד הזה עשה משהו מוזר. כולם נכשלו. מעולה, אז הם חוטפים 38 רדיאנט דמג' פלוס הם עיוורים עד התור הבא שלי פלוס... חכה רגע. הם חוטפים 38 רדיאנט דמג'. כן. בהם בית. יכול להיות שהעיוורון לא רלוונטי. אוקיי, העיוורון לא רלוונטי, אבל מה שיכול להיות רלוונטי זה שהקרן הזאת היא גם... פולטת 30 פוט רדיוס
היא פולטת אור ברייט לייט 30 פוט, ואז אחרי זה עוד 30 פיט דים לייט, ו-this light is sunlight. תנירי לראות את זה שוב? בבקשה. רגע, עכשיו פולט אור יום. לא, אני, הקרן. A mote of brilliant radiance shines in your hand. אוקיי. או, זה הופך דברים למאוד מעניינים. For the duration, a mote of brilliant radiance shines in your hand. אז, כן, אז יש לך סנלייט ל-60 פיט. כן, וקיצור עשיתי כמה... אוקיי, זה עושה המון אור, אבל כמו לנהוג בערפל, זה פשוט... אתה נהיה עיוור אחרי הסופית, פשוט לא רואה כלום. טוב, כרגיל, אבל לפחות אני פולט אור שהוא סנלייט לכל השלושים פיט. אנחנו אומרים לראות את רגנר, אבל לא, אתה יכול לראות את רגנר. אתה רואה אור מגיע מהכיוון של רגנר. זה מה שצריך. מה שכן, דסטיני ועזרה שמים לב שברגע שהאור הזה כזה כמו פרוג'קטור נכנס להם לפרצוף, אתם רואים את הבחור הנחמד הזה כאן, פשוט כזה, התחיל פיתח עניין. זהר מהידיים, רגנר. הוא היה שהידיים יזהרו מהידיים שלי, כי הם פשוט אור. עכשיו תורה. כן, תורה. בוא נראה אם זה יעבוד על שיר. גם, למה אתה... דרך אגב, לא גלגל... לא גרמתי לגלגל הצלה בתחילת הספירט גרדיאן. נכון, כי זה בתחילת... אמרנו בתחילת הספירט גרדיאן, זה לא בתחילת תוכה? כן, אנחנו מתחילים את זה כשנכנסים לתור. אז... אמרנו ברעונד הראשון נעשה את זה בהטלה. בסיבוב הראשון. אז זה DC 19. זה וויזדם, נכון? זה וויזדם. אז שיר חטפה את כל ה-13 רדיאנט או נקרוטיק. היי, זה היה 13 בקודם. זה 25 נקרוטיק. זה היה 13 בקודם. במקרה שלה זה נקרוטיק. והאם זה יוריד כמות נכונה של HP? משיר? הלו? לא, סליחה, הוא שום גיגל פעמיים, זה 10 נקרוטיק. רגע, שיר, איפה המלודי? 20 פיט מעליי. אז לא, היא לא חוטפת את זה. כן, מלודי מחוץ לדבר. יש סיבה שמלודי ספציפית 20 פיט. אז כן. היא מסתכלת ישירות לעיניים של שיר ועושה לה כזה, אתם רואים כזה את העיניים של הזוהרות בכתום ומתחילות לנצנץ, ושיר תגלגל wisdom saving throw. אתה אולי לא יודע, אבל לשיר יש proficiency בזה, מה שאומר ששיר הולכת להיכשל. לא נכון, שיר חזקה, נימה. זה מה שקרה עד עכשיו, הוא! אתה רואה? אמרתי לך, אתה צריך להאמין בשיר. אוקיי, שנייה, אני צריך להחזיר לעצמי 5 HP, כי רק עכשיו זה הוריד את ה-HP משום מה. בסדר, לי זה כפתור. אוקיי. ועוד רפד שעוד לא ראינו. אני חושב שאתם גם לא תראו כרגע. אגב, אני עדיין רואה את הערפדים כאן, למרות שאמרת שהם נמחקו. איזה ערפדים? לא, רק אחד נמחק. חושב שיש כולם, אוקיי. אוקיי, אז החבר'ה האלה עפים לכיוון שנראה להם הכי נכון. עוד כזה... כדור קטן של אור חשוך מתקרב לשיר, ואם אני לא טועה, הדבר הזה יש לו... אז... אני מזכיר ששיר פולטת אור עם הג'יים אוף פרייטנס. אהה, זה הקטע. אז שיר רואה את הדבר הזה מתקרב לכיוונה כזה, ואז פחות או יותר 2 מטר ממנה הוא כזה מתנדף, אבל כזה ושיר מרגישה שהראש שלה נהיה כבד יותר. לא בהרבה, אבל קצת. טוב, שיר אומרת בקשר הטלפתי, חבור, חבור.
הנצורים העצבנים. וכן, הוא נעלם מפה, והוא כרגע במקום אחר. לא ניתן לכבות את האור מבפנים, שיר, או מהידיים. כן, כן, אני בידיים בודק מה... אני לא יודע מה להטיל, אני כאילו לא רוצה לפרסל את זה, ואני לא רוצה זה, אני תקוע. טוב, עד ששיר לא תשתמש בפאקשן אחר של הג'ם, הוא יפלוט אור. וקלוז פוגע. You are grappled a second time. ו... ונושא נשוך, ואיכתי. נכון? סימנת גרפלד? לא סימנת גרפלד. למה לא סימנת גרפלד? אני אמור לסמן גרפלד? אני אסמן גרפלד. אני חשבתי שזה עושה לך אוטומטית. לא תמיד. אני אוסיף גרפלד. אוקיי. אני חושב ש... סיימנו. ציור חדש. הנה. סימנתי גרפל. סבבה. ויורד השילד. כן, יורד השילד, יורד גם אני... ואתה מגלגל את הוויזדום סייב סמיטרו שוב. לזה, כן. תעשה עליי את הזה כדי שהוא יעשה לי את הנזק כבר שאני מגלגל את הוויזדום סייב. כן, בוא ננסה לעשות זה. תעשה עליי את הלחש. No spell slot with template. הבעיה שהטמפלייט תפס את כולם, זה מה שמציק לי. זה למה אתה צריך גרסה של target one creature כמו שאני עשיתי. Yeah, well, פשוט קח את זה. חשבתי שגלגלת את זה מהדמות שלי ושוב גלגל את זה פעמיים? לא. אוקיי. 18 נכשל, אז זה 24 נקרוטק. כן, הורדתי את ה-12. עכשיו... די, אני סגרתי את הקרוסלה כדי שלא יסתיר לי את כל המסך. למה זה נפתח לי שוב? כל המסך? לחצת על זה. כן. שיר, אני לא יכול לא לפגוע במלודי אם את שם. אם תופסים את הקרוסלה ודוחפים אותה לצד ימין, אז היא מתקפלת. אני פשוט העלמתי אותה. רגע. אני בא, רגע, נו. That will be 6 attacks of opportunity. No. טוב, אני רק זורק את זה כדי שזה יהיה פה בצ'אט. שיר uses free charges for the disintegrate undead. ואני עכשיו אבדוק תחת איזה... אני עכשיו אבדוק תחת איזה פורמולה זה נמצא. פורמולה? כן, זה תחת other formula. Any undead whose CR is below 150 your warlock level. What is your warlock level? 2. זה למה הם לא יהרסו. כן, זה לא מספיק. אז עדיין עושה נזק. Any undead above the CR who fails take 4d8 force damage, any other takes half damage. אז... מה הדיסים? זה מה הטווח תזכיר לי? 30 פיט. שאני יכול לראות... שיכולים לראות אותי ולשמוע אותי. כן. הלייט טיפס יכולים לראות אותי ולשמוע אותי? אני חושב שכן, כן. יופי, והיצור הזה מחוץ לטווח, סבבה. כן, אז רק החברה האלה. יופי. אני מקווה שזה יגלגל, שזה ייתן להם את ההצלה. אם לא, בהצלחה. אוקיי. זה אפילו לא עשה נזק. רגע. אוקיי. בוא נעשה את זה לפי הסדר. קריזמה, סייב. נכשל. כן, זה לא גיגל זה כנזק. משום מה. כן, אני לא יודע למה. אני אגיד לך את ה-DC עוד רגע. DC is 17. קריזמה, סייב. נכשל. קריזמה, סייב, נכשל. טוב, הם לא הכי אינטליגנטיים בעולם. Not really all here. וואו!
טוב, למה אתה לא מראה לי את הריסורסס? ו-27 הוא קריזמה סייב נכשל. חוטף 27. אחרי זה 7, למה זה לא פעל? מה? אחרי זה אבדוק למה זה לא פעל הגלגול. כמה אמרת DC? 17. אז הוא מצליח, שזה אומר 13. הוא נכשל, 27. שמה כל הטוקן נדפקו, למזל יש לי דרך מהירה לתקן את זה. למה זה לא? טוקן קונטרול, 27. מלודי, כן, מלודי אמורה לעשות וואו, איזה גלגולים מחורבנים. כן, מלודי תעשה דש לפה וקרסטה בעצמה. קריזמה סייב 29. אז מלודי תעשה דש, ושיר פשוט תגיד להם ביי, ושיר תעשה לעצמה מה שנקרא דיימנשן דור כזה נחמד. בסוף את השיר? סיימת? Ancient Door, כן כן, אני אסיים, אני מחפש איזה level זה Ancient Door. 4. אז וישט, היא מתחילה במרדף. אבל אני צריך שזה יהיה כאן, ואתם רואים את ה... יצור הקטן הזה, החשוך מהבהב, טס בשיא המהירות לכיוון רגנר ונעלם לי מתחת ליתי. וגם רגנר רואה את הדבר הזה ואז כזה נעלם, והאור ביד שלך מהבהב לרגע. אני מפעיל את זה מחדש. לא, הוא כזה, ברגע שאתה רואה אותו נעלם, ואז ההור שלך כזה וחוזר להיות כרגיל. אוקיי. דרך אגב, היא הצליחה בריכוז על הספיריט גארדיאן, סרן? רייט, משום מה הריכוז שלה הלך לאיבוד. קונסטיטושן זה סייב, נכון? מה זה? לקונסטיטושן זה סייב, נכון? כן, כן. כן, סליחה. אני חושב שלא אפילו תשמעו את ה... את הצועקת מאחור. אתם בממלכה שלי, אתם לא יכול... את לא יכולה לברוח. אוקיי. כן, מה את הסנאי עושה? את שוב את החרב, למה זה נעלם לי? אני באקשנס, אוקיי. קפת את החבר שלנו פה. אאו. נחמד, בוא נעשה את זה שוב. אאו. מאוד נחמד. לא, הוא עדיין חי. טוב, נו. ננסה אחר כך שוב. כשהיא עושה את זה, אז רגנר שמסתכל מהכיוון הזה יכול לראות אותה פשוט דוקרת, הוא רואה את החרב יוצאת מהצד השני של הערפד, כזה של אפר ניתז מהפצע, ואז הוא כזה קופה באוויר ושט לתוך חרב. רגנר יכול להבין מה הוא רואה עכשיו?
גלגל רליג'ן. שור. You have no clue. That's a religious artifact. אם דסני רוצה, אם דסני רוצה attack opportunity על הרפד שכרגע זן, זה יכולה. זה שנמצא פה. אאו. אבל הוא בכל מקרה יזוז מהקרן הנוראית הזאת, ונסה להרביץ לרגנר שוב. לתפוס! ולתפוס. כן, בדיסאדוונטג' כמובן. אז הוא כזה, אתה רואה שהוא באמת זז עד שהוא כבר לא מרגיש את הקרינה, ואז הוא כזה, באוויר. הוא עדיין בליינדד ועדיין באור יום. שירותי כוונות מעט מלודי מוכנים לשירותך, אברוס? לפני שתור אברוס, היתי השתמש ב-Chilling Gaze. אז דסטיני ואברוס, Lucky Bastards, תגלגלו Constitution Save. יש לי את ה-Chilling Gaze. זה הצלחה. החלק של הנזק זה לא הדבר שמפחיד פה, ירן. כן, זה כזה גלגולי... המספר הכי גבוה שקוביות על הגלגלו זה 3. הנזק זה לא הדבר המפחיד. אברוס מצליח ודסטיני נכשלת. דסטיני לוקחת... למען שניכם לוקחים 6 קולד כי יש לה רזיסטנס. דסטיני is paralyzed. זה סוף תור, זה הצלה, זה בסדר. כן, זה הצלה בסוף התור. אוקיי. אבל אתה רואה שהיא קצת מצופה, אתה רואה, משום מקום קרח מתחיל לצפות אותה, והיא לא זזה. אך, דסטיני. תור אברוס. תראה את הכוונות מבית מלודי. כן, איפה... אני רוצה לשים את הדון. מה שווה לי זה 30 פיט רדיוס. אני פשוט משגרת לך את המיקום על פי מלודי. כך. איך משדרים מיקום? משדרים מיקום. זה סוג של תחושה. שם. בגלל ששיר מכירה את מלודי הרבה מאוד זמן, אז מלודי משגרת לה ממש את הסונאר שלה ושיודעת כבר לזהות איפה. אז שיר מתרגם את המחשבה שלה לרגנרד למילים שם! כן, לא יודע, זה נשמע לי כמו קשקוש בלבוש, מה שאמרת עכשיו. כן, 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 גם כטלפתיה זה קשקוש בלבוש. אם אני הייתי איראן, אני לא הייתי מבקר את זה. אני יחסית זורם. כל המטרה של מלודי זה להיות כמו בסטארקראפט שיש לך דיטקטור מלמעלה? נכון, אבל זה דיטקטור שאתה לא רואה שום דבר. זה עדיין בחיסרון הכל, אל תדאג. מה, אבל נראה איזה באסה לעזרה? דון שם. שיין דאון און מי. רגע, איפה שיר? שיר נמצאת מאחור, שיר אתה שומע את הקול שלה פה, מאחוריך. סבבה, אז אני פשוט דופק את זה פה באמצע ופאקינג תמות. Each creature in it must make a constitution saving throw. רגע, זה עשה את זה? אוקיי. כמו שאמרתי, מתחיל עזרה. אוו, דאם, זה נחמד. רגע, תן לי לקרוא את זה עד הסוף. איך אפלייד זירו? אוי, הדברים האלה חסינים לרדיאנט. ידיים חסינות לרדיאנט? רגע, הוא עשה את זה פעמיים. לא, הצלה גולגלה פעמיים מישהו. לא, הצלה פעם אחת גולגלה על פי אברוס ופעם אחת על פי ערן. לא, הידיים האלה לא חסינות לרדיאנט, כי יש ידיים שכן חוטפות נזק לפעמים. אוקיי, תן לי לראות את זה לסוף. אבל הגלגול שיש בצ'אט זה הגלגול של ה-29, אז בוא נשתמש בו כן, כן. בלה בלה בלה, רדיאנט דמג' half on successful one. And okay, when you end this turn in the chamber, and you can move this fucking shit. Okay, אז... אתה צריך לגלגל constitution. רגע, זה גם מפיק אור, נכון? כן. Sunlight. Sunlight. ספציפית. Right. אז בוא ניתן לך קצת אור. ו...
זה יהיה... אמרנו 60 על 60? I'm walking on sunshine. זה 60 על 60? למרות כל הצילינדר, כן, כן. אה, זה רק הרדיוס שלו. לא, זה... כן, זה... הוא פשוט זה כל הצילינדר, זה אמור להיות אור. וואי, אלון. מלו דיבול בקוביה מחוץ לאזור. בול! כן, אז הוא מטיל את האור הזה, ובאמת, אברוס ודסני זה פשוט מציף אתכם, אבל כל השאר הקוראים את זה מתוך הערפל, אבל... מלא אור, וכל הערפדים... ומי ש... אני חושב שאולי רק עזרא רואה את זה. לא, אני חושב שרק מלודי שמה לב לזה, שהגוש הקטן של האור שהלך אחרי קרסטה, out of existence. אני חושבת שהידיים מגיבות לא טוב לאור ושזה יהיה לנו בעייתי. הידיים האלה לא יחבו אותי. האור של מורדין יצוף וימשיך להופיע ושום דבר לא יחבה אותו. או שכן. אוקיי, זה וסונג בלייד. בלייד סונג. בלייד סונג. ואני אצא... לא, אני לא אזוז, כיפו לי את התחת. סונגלי נשמע כמו לחש של ברדין. מה? טוב, אבל עוד שנייה התאמות, שנייה מימות. סונגלי, אמרתי, נשמע כמו לחש של ברדין. אני חושב שיש כזה. למה אני מכוון על עצמי? לא יודע. שירה, הידיים האלה לא ישימו לי רגל. ככה זה עובד בדרך כלל. ידיים אינם רגליים. הרפד הזה, אני לא רוצה את השקטה, אז אני נשאר. אתה חד היום, שחר. תודה. אוקיי, אז אם הם מסיימים... לא, נצטח למטבעות. אם הם מסיימים בפנים. רגע, אחרי אברוס, המטבעות של אברוס. נכון. לא, אברוס... לא, המטבעות שלו נעלמו. נכון, אין ריכוז. אין ריכוז, נכון. כן, כי הקרן שלי, סנבים, פחות או יותר, נראה לי, עידה אותם. כן. סיכוי מאוד נמוך שמשהו שרד, וקצרה, פחות או יותר. תארתי אליהם, יש הרבה מטבעות על הרצפה פה. אם מישהו רוצה 10 מטבעות סילבר עם דם של הרפדים. זה נשאר כמו מרכיב להטלת קסמים. כן. הרפד העיוור הזה ינסה לתפוס את דסטיני. ללא הצלחה יתרה. רגע, הוא עיוור! הוא לא יכול לעשות עליי את הקום אופרטונטי. נכון. מי? נכון, הוא עיוור, הוא לא יכול לעשות עליי את הקום אופרטונטי. ארפד אוף אופרטונטי? ארפד אוף אופרטונטי. כן, הוא לא יכול לעשות לו ארפד אוף אופרטונטי. זה נשמע הגיוני. כן, כי הוא עיוור, you can see. הוא לא ארפד אוף אופרטונטי. זה עיוור וזה עיוור. אני אשאר כי אני רוצה להישאר קרוב לדסטיני. רגע, הם מגלגלים, הם אולי מגלגלים שוב בסוף תורם? לא. לא, זה... עד בתחילת התור של רגע. עד תחילת התור. עד התור שלך, אוקיי. אז זה כל מה שיש לו לעשות כרגע. סגור, עצבני עליכם. לפספס פלדינית משותקת. כן. איזה בושות. אם הוא היה פוגע זה היה קריץ אוטומטי. אז הוא יזוז לכאן, כי פה פחות מגעילות. שלום! מי יותר מעצבן כרגע? אני חושב שרגנר. למה? למה אני מעצבן? זה שהידיים שלי מהירות לא אומר שאני מטרה. מולטי אטאק. עוד... מי? יס. וואי! כמות פסיכית של ארמור, תגיד תודה. אז דבר ראשון, צ'ילינג גייז. טוב, קונן אתה חזק. אוקיי. קור מתחיל לפשוט בעבריך. אני מביא... ערן, אם אברוס מת, אני מביא את אוגן. אוגן? ואז, כן. פגשת את אוגן. אני לא זוכר? כן. אתה רוצה לו... נאחר איזה. רגע, ערן, אני רוצה לטעון שצ'ילינג גייז לא פוגע ברגנר כי הוא סטרייט.
אני, שחר, אני אמין שאני הצערתי את עצמי מלעשות את הבדיחה הזו. עושה לו דאבל דמג. אני הצערתי את עצמי מלעשות את הבדיחה הזו. יפה, יפה. בסרטון האחרון של פאת'פיינדר שראיתי, הוא דיבר על הירו פוינטס. והוא אמר שדרך טובה לדעת מתי לעשות הירו פוינט, לדעת הירו פוינט זה מישהו עשה משהו שממש גורם לכל השולחן להגיב בפליאה או במחיקת כפיים או משהו כזה מגניב. והוא אמר בסרטון עצמו שהוא גם עושה את זה עם מישהו אומר משהו שמצחיק את כולם. אז אני חושב שבשלב הזה אני צריך לקחת לך הירו פוינט. מה, למה? רגע, רגע. ערן, אתה צריך להחזיר לאברוס 6 HP, כי הצ'ילינג גייז לא עושה נזק בהצללה. הוא לא? בהצלחה בהצללה. לא. זה מה שכתוב. אוקיי. אז לא. מה אחלה 6? אוקיי. אוגן זה השילוב של הפלדין ים, זה הפלדין ים שלי, זה שעושה הרפל. לא יכול להיות פאקינג פרלייז, אני... ויורד לך קרניים עם AC של 30. אני לא מאשר את אופן סי, הוא חזק מדי. טוב, אז בכל מקרה, רן. 24. כן, 24, אז אתה לא חוטף את הנזק, אתה לא כפו, אתה רק חוטף שני קלוז לפרצוף. או. אני רואה שזה לא מראה לנו את הנזק. כן, כי זה אפילו איזה משהו, אני צריך לזרוק קונצנטריישן, נראה לי. כן. פליז דו. כן, זה לא הרבה נזק. וויל. קון סייב. וואו. זו הצלה. רגע, אבל זה אחד. זו הצלחה בהצלה. לא, זה לא הצלחה. כל עוד... לא עברנו לפאת'פיינדר, שם יש חוקים מיוחדים לקריטיקל פייל לכמעט כל דבר, זה הצלחה. מעולה. אז עוד כבר. רגע, הוא ביתרון? כן, הוא גם מגלגל ביתרון. אתה גם לא מגלגל ביתרון אם אני לא טועה, אתה וורקאסטר. אבל זה לא משנה כי הוא לא יכול להיכשל. כמו שאמרנו כבר, אם אתה רואה רק 10, אז אתה מגלגלים כדי שהתוכנה תמשיך. הבנתי. אוקיי, אז סבבה. אני הצלחתי. אחלה. זה... משהו כזה, רגע. דרגר ממש טוב בזה. רגנר מאוד טוב בלשמור על ריכוז. כן. מאוד קשה לגרום לרגנר לאבד ריכוז, אבל זה אפשרי. אז אני חושב שכולנו פה יודעים מי הטיל את הדון הזה. לא. Who knows? It's a mystery. מי אף? The shadow knows. The nose knows. The shadow knows. לא, לא אף הצללים. כן, אף הצללים, אתה לא מכיר אותו? זה מפלצת במנצ'קין. לא, לא מכיר אותו. מה? אני לא מכיר מנצ'קין. למה הקרוסלה נפתחת לי מחדש כל פעם כשאני סוגר אותה? עפו לי מהעיניים. מה עוד פה מפיק אור כרגע? שיר. העיניים של רגנר. שיר ורגנר. ודון. ודון. כן, יש את הדון, יש את הידיים של רגנר, יש את שיר, יש הרבה אורות. אנחנו ממש עיר האורות. כן, אנחנו מוארים. רגע, רק שניים, לא עיר האורות, שניים. לא, יש דון. לא, נדבר על האנשים. רק אנשים, רק הדמויות. הדמויות זה שיר ורגנר. כאילו, זה לא באמת שיר, זה יותר הג'ם שיש לשיר על השריון, בנוק שיצא רגנר, בשביל אבנים. בסדר. למען, הייתי צריך לעשות הרבה קודם, אבל קרסלה משתמשת בעוד תנועה כדי להגיע לכאן. לאיפה? לא זה כאן. לשם. איפה זה שם? בובסאט! בובסאט! וויר! כן, תורי גדול. שם זה כאן? שם זה כאן, כן, אבל... אבל אני לא יודע את זה. לא, שיר פשוט אומרת לך שם, אבל מלו... אבל מלו... אבל כן, רגע, את... הרוחב של הבים שלך, כמה הוא? 5 פיט. הרוחב הוא 5, אבל האורך הוא 60. יופי, נפלא, זה לא יפגע במלודי, שיר אומרת לך, שם! אתה אפילו יכול ללכת אחורה ולתפוס את היטי ואת האלמט הנוסף. אז זהו, אני לא בטוח איפה זה בדיוק, אני אלך לכאן. אתה לא יכול ללכת לשם. למה לא? כי זה לעבור דרך יצורים. יכול ללכת מסביב האלמט. אוקיי, אז אתה עושה 10 פיט למעלה?
רגע, למה לא, זה? לא, אני יכול לעשות 5 פיט למעלה, לעבור מעל האנדד, לפנות אחד ימינה. אוקיי. תודה, אלם. הנה, זה עלה לו 5, 10, 15, 20 פיט. אמרנו ספירט גרדיאנס גם פועל ברגע שמישהו מוכנס לתוך האזור. כן, אז שמלודי תגלגל וויזדום סייב. מלודי 20 פיט באוויר. ספירט גרדיאנס זה 15 פיט. אוף איתך, למה אתה חייב להיות כזה הגיוני? אין סיבה שמלודי תמיד 20 פיט באוויר. אין סיבה. רגע, אז איפה אמרנו הזאתי? כאן? אני חושב שזה קצת לא הוגן שאתם אומרים ל... בגלל זה אני שאלתי אותך, אירן, אם... אני שאלתי, יש סיבה שיש, מלודי איפה היא? מתחתיי. לא, לא, אוקיי. לכוון ככה זה יותר מה שאתם מסוגלים לעשות בזמן שיש לכם. סבבה, אז יודע משהו? אני פשוט אלך לכאן. אתה יכול לעשות רדי אקשן למתי שיגידו לך לאן. לא, הכל טוב, אני אלך לכאן, אוקיי? עם המטוטה אני יכול לעוף ככה, גם אני רואה את רגנה גם עם המטוטה תוך כדי שהוא עף שוו ממש אוקיי ו... זה קרב and I will sunbeam again so let's do it like this let's do it like they do on the discovery channel Exactly. אוקיי, יטי הצליח, ומפייר נכשל, הוא כמעט מת והוא שוב עיוור. נכון, וטוב, והיטי פשוט לא נחמד לו כל כך עכשיו. Blinded until your next... טוב. ובונוס אקשן, because I can and I will, I shall cast spiritual weapon at level 4. Thank you. And it will hit this guy. Oops, לא חיוונתי עליו. אבל חיוונתי על היטי בגדול. אז פשוט חיוון על שניהם, בטעות. כן. אני יכול להחיות את הארפד. כן, הארפד לא כל כך מהר. אוקיי, that was me and my spiritual weapon. בסוף תורך, אתה קולט גיחוך קטן משמאלך I can do that too והיא משמאלך מופיע הפרופורציות אומרות פיגיון אבל זה בערך בגובה של ראש וחצי משלך והיא מטילה עליך ספיר של אוהבן אוקיי שלושים to attack? יפ, that will hit. I shall roll. כן, זה היה פוגע גם באברוס. כן, זה רציני. ולאברוס היה עושה נזק מאוד מאוד מסוכן. אוקיי. רגע, אני רואה... זה הרבה בשביל אברוס. ערן, אני אמור לראות אותה? לא. אבל היא רואה אותך? אתה שומע, מאיפה היא? בגדול שחר, כל עוד יצור לא ישתמש בהייד אקשן, אתה מודע למיקומו. אז אני אמור להיות מודע למיקומה, אירן. למה אתה מודע למיקומה? היא לא השתמשה בהייד אקשן. אבל... התנאים בשביל להשתמש בהייד אקשן זה שיהיה לך סוג של קונסילמנט או דבר אחר שה-GM מגדיר כנדרש לצורך הייד. כן, הכל פה heavily obscured never less of it. יופי, היא השתמשה בלג'נדרי אקשן או אקשן בשביל הייד? לא. יופי, אז מודעים למיקומה. לקיומה. מיקומה. זה עדיין לתקוף בחיסרון, מודעים למיקום. בסדר, אז זו, ערן, אתה לא חייב להקשיב לו. ו... גם לצורית נראה, זה תמיד מודע למיקומו. כל עוד הוא לא מסתתר. והיא... בהבזק מופיעה לידך. וכזה, שולפת את היד שלה, ועכשיו היד שלה פשוט שחורה מהמפרק והלאה, והתפרים שלה נראים ארוכים יותר, והיא מסתכלת עליך, and for my next trick. טוב, אז צריך להטיל wisdom save, ערן, תשים טארגט עליי ועל רגנר. תטילו פשוט, נכון, זה גם שיר. wisdom save, כן.
אהה, סוף סוף. אז 9, אז 4 נזק שיר חוטפת, אני מוריד ל-4. אוקיי. או, הוא עדיין צריך להיות ככה. כן, מה אתה עושה לטריק הבא שלך? מה שהוא עושה, זה את זה. אתם לא רואים את זה, כי זה מוסתר לחלוטין. האור של שיר נחבא. יופי, לא צריכה להשתמש באקשן כדי לחרבות את האייטם. איזה יופי. חסכת לי בונוס אקשן, ערן. אני מחווה את האור. רגנר, שיר והייתי יגלגלו קונסטיטושן סייב. יופי, בחרת את השלושה עם הקונסטיטושן סייב בשמיים. כן, ה-DC הזה יחסית נמוך, אז you take half of 15. איזה סוג? Radiant. 7, 3 נזק, סבבה. והגוש אור הזה, פוף, מופיע לידכם. הוא כזה, נהה! הורדת 7 או שאני אוריד? תוריד אותה. אוקיי. וזה ינוע לכאן. ונראה לי שחזרנו להתחלה. יופי, אז שיר תגלגל את ה-Wisdom Safe שלה. כי התחיל, כי עכשיו זה תורה. תן לי את הנזק. אגב, היא לא הייתה אמורה לתקוף בחיסרון ערן בגלל ה-Daylight? היא רואה. לא קשור, ה-Daylight לא נותן לה חיסרון כהרפד? לא. טוב. ה-Daylight עושה בלגנים אחרים להרפדים. ערן, נזק, Spirit Guardian. כן, כן, רגע, אתם שיחים את דעתי. יופי, 8-4. יופי. וכמובן ששכחתי בתורה לעשות את זה. חשבתי שהדיילייט אמור לבטל את הדברים האלה. אני מסתכל על זה לרגע, היא לא סיימה בדיילייט. היא כן סיימה בדיילייט, היא סיימה לידי. אתה... אני מטיל דיילייט. סאנלייט. אתה רוצה ש... לא, רק הסאנבים הוא סאנלייט. לא, אני אזרוק לך עוד פעם. רגנר פולץ דיילייט. אני אזרוק לו עוד פעם את הקסם. אתה לא צריך, אני אמצא אותו בשנייה. אני כבר עשיתי את זה. תקרא את המשפט האחרון. אמרת בריליאנס, this light is sunlight. אוקיי, אוקיי. אוו. אני כן טיל. כן. אז קרוסלה שכל זמן נפתחת אוטומטית אחרי שאני סוגר אותה משגעת אותי, כי אני שם שם דברים שלי נוח לגלגל. אז תמתח אותה, תסרוק אותה סידה. ואז היא חוזרת. אני לא אוהב את זה. טוב, שירה אומרת לה, אז נכון דיברנו מקודם על הנשמה שלך? אני צריכה אותה חזרה בבקשה. ושתגלגל עכשיו את הנזק שלי עם הזה. זה בונוס אקשן, וזה אמור להיות ספלבוק. אל תשכחי להפגיד את הנשמה שלך אצל שיר בדרכך החוצה מהעולם הזה. נופ. נופ, נופ, נופ. פלאס 4 to this damage. Thank you. Close, ועכשיו זה אמור לפעול. וכמובן, אחרי שמשתמשים בבונוס אקשן הנחמד, level 5 scorching ray. ל-level 5 זה... 3 ועוד 3, 6, אני מוודא עם עצמי. 1, let's jump it out. Pop-up message. כן, כל אחד על עוד 3. 2, ouch. 3, מה קורה לגלגולים שלי היום? 4, מה קורה פה? שיר פשוט. 5. וואו. אוקיי, זה פוגע. פגיעה אחת, רגע, אבל זה אמור להיות קריטי, זה 20 TV. זה 20 TV? זה 20 TV. מוזר שהוא לא החשיב את זה. אז תוריד לו עוד 12
12 פייר, והדיסי עכשיו אמור להיות 13. הדיסי אמור להיות 13? כן. לא הבנתי. הדיסי אמור להיות 13, כי הנזק יותר גבוה, אז הדיסי... אוקיי, אז בוא נגלגל עוד קונסטיטושן סייב. סייבס. אני חושב שבעצם מה שכיוונתי את ה... איך שכיוונתי את הקריטיקל אומר שבגלל שזה לא 10 מעל השריון שלה, אז זה לא נחשב קריטי. אבל אנחנו מחשיבים את זה כקריטי. עוד משהו? יש לי, יש, לא, יש לי אפילו extended crit range. כן. לא, לא, שיר, האמת שיר זזה 10, היא תזוז עוד אחד לפה, ושיר תגיד לעברו, זה בסדר לפגוע גם בי עם אדון, והיא תזיז את מלודי. איפה שיר? בערך? בערך איפה? איפה שיר? כן, מלודי תעוף לפה 35. ועוד לפה 25 נוספים. בהנחה ואדון יחזיק, אני לא יודע אם הלייט פיף הזה... שיר עומדת פה. פיף לבל ספל. שיר קורא לך בקול כדי שתשמע איפה היא. שזה פה. רגע, שיר זזה, הלייט פיף יכול להתקיף אותה, אתה כבר אופורטוניטי. נכון. רגע. איך שכחת את זה, רן? אתה מסיח את דעתי. הוא גם שכח שכשאני זזתי, הרפד יכול להתקיף אותי, אתה כבר אופטונטי, אבל... לא, הרפד עיוור. נכון. עוד, סיימת? כן, סיימתי, נחץ אנטרן. אוקיי. רק אל תפגע בנקודה הזו, אלון. כן, הוא יעשה את זה. הוא עושה... סטיל דה לייט! זה לא אמור להיות עליו רוס, אני מתנצל. אבל האור שרגנר מחזיק ביד שלו, מתנדף. ערן? כן. אני רוצה לטעון שהאור הזה הוא חלק מהקסם ומהקונצנטריישן של הלחש, והוא לא יכול לבטל את הקונצנטריישן של הלחש. הוא לא מתחת הקונצנטריישן של הלחש, אבל האור מתנדף. אבל האור הוא חלק מהלחש. יש לך כרגע, אתה עדיין מחזיק קונצנטריישן על סאנבים, פשוט האור לא קיים יותר. אוקיי. ואז רגנר, קרסטה והיתי יגלגלו קונסטיטושן סייב. אוקיי. הוא בדיוק הצליח. והיא בדיוק הצליחה. סורי, דפריק את נעלם לי. קונסי. הצלחת, אתה חוטף 6 רדיאנט דמג'. אוקיי. ואז ככה, כשהגיע אליך, אני מתחת את הטלפיים שלהם מוכנות, אני כזה מסתירה את העיניים מול האור, ואז כזה כל עוד נכבה, אני כזה... לא כל כך קל עכשיו, אה? ותור דסני. שצריכה לגלגל בסוף תורה. נכון. נגד ה-Chilling Gaze. Constitution, Constitution. 19 עובר. גם לאברוס וגם לדסני יש upgrade לפעם הבאה שיש להם Chilling Gaze. גם לרגנר הוא גם אצל. גם לרגנר. אוקיי. טוב, אז... בסוף תור... דבר שני, תור הרפד הזה. אני חושב שהוא פשוט לא יודע מה לעשות. הוא כנראה ינסה להגיע לפה. הוא בתוך הסנבין, אז בסוף תורו... לא, הוא לא בתוך הדואן. ולא בתוך הסנבין. בסוף תור הרפד היא תטיל inflict wounds על רגנר.
אני אעשה לזה ספל, אני אעשה לזה קאונטר ספל. בוא נראה מי תפגע. רגנר, כן, רגנר קרנרי לא תפגע בו, סבא, לא נעשה קאונטר. מאמינים ברגנר. על רגנר עדיין יש דף וורד או שהוא לא יטיל על עצמו היום? לא, לא יטיל על עצמו. לא? לא, הוא הפסיק להכין את זה כי הוא הבין שהוא לא זוכר שכשהוא הטיל את זה וזה לא עובד כל כך טוב, אז הוא עדיף להכין דברים שקשורים להרפדים. קבל תיקון, אם זה משנה את זה, היא תטיל בלייט. אוקיי, שור. אתה רוצה לבטל לזה? למה? מי שרוצה קאנטרספל? למה אתה רוצה לבטל בלייט? הוא אומר שהיא מטילה בלייט, לי לא אכפת, אבל רק שתדע. לא, גם לי לא חושב שבלייט משנה לנו באמת. אוקיי, בלייט it is then. אה, האמת, אתה יודע מה, נתתי לו, טוב, לא משנה, לא הספקתי. אתה רוצה לבטל את זה או לא? כן, נבטל. אז גלגל את הקאונטר ספל שלך. קאונטר ספל, קאונטר, מג'יק, פיירד, בסדר, להשתמש בספלסות רמה 3. אז תטיל... קריזמה, מאיזה רמה הייתי? ל-4? כן. קריזמה, אביליטי צ'ק. אוקיי, אז אין בלייט. אגב, אירן, אני רק רוצה לטעון שלבטל לי את האור זה... אתה יודע, זה קצת קשוח, כי זה לחש רמה 6 שהוא קונצנטרייטד מול ידיים. הוא לא ביטל את הלחש, הוא פשוט קיבל את האור. אבל כתוב שם שזה... אתה זוכר ששיר אמרה משהו, תיזהרו מהידיים, הן גונבות לנו את האור? אז ידענו על זה. שור, זה היד הזאתי שלידי שעשתה את זה? כן, לא, זאתי שכרגע יצא חוצה והופיע לידך גם כזה. מעניין אם הורגים אותו ממאור חוזר. אני לא בטוח איפה רגנר, מניח שבאזור הזה. אני לא יכול להגיד לך איפה רגנר, כי אתה יודע, אי אפשר. זה מטה גיימינג. אנחנו לא עושים מטה גיימינג. ושם דון על כולנו? לא, על כולכם, אני תקווה, תקווה אני... זה... לקוף רק את בם בעיקר. וזהו. אבל אני מאמין בשניכם. זה הבונוס אקשן. נהדר. אחלה, זה הבונוס. ואקשן... איפה שיר אמרה שהיא בערך פה? נכון. שיר אומרת לך שהיא מולה. אז... אוקיי. אז... זה את אחד הקסמים האהובים עליי ביותר. למה? תפסיק לרמות ולהצביע על הרפואים. יס? יס. אני אוהב את זה שהוא פשוט זורק פיירבול על כולם. אתה רגנר! אני יודע! אני איך בדיוק פגעת בי למרות שלפיו שאתה שומע מאיפה... רגע, אני פשוט מסתכל איפה זה. אמרת זה בערך פה איפשהו, אז נראה לי כאן. שור. סבור. כבום! למה הטלת בלייט, ערן? לא הטלתי בלייט. אני רואה בלייט. מה? אני לא הטלתי בלייט. פיירבול בתגובה בלייט. לא בלייט. 23. אבטיח פגעת ברגנר אבל לא בשתי הידיים. כן, דקסטרתי שתיים ברגנר. רגנר הוא פאקינג רזיסטנט. הוא יהיה בסדר. כן, הוא יהיה בסדר למרות שכולם הרבה שיש לו להריץ את הקרב הזה. מה זה עוד קצת? הוא יהיה בסדר, בואו נזרוק עליו פיירבול. מה לעזר קרה רגע? לא ברור לי. ערן, זה עשה להם גם את הנזק של הבלייט משום מה? כן, זה עשה להם נזק של בלייט. רגע, איפה... כמה נזק עשה הפיירבול? פיירבול... 23. כבר עשית לי 16 נזק. אה, זה כלום, 16 נזק. איך 16 נזק? אוקיי, פיירבול 23. לא, פיירבול רגנר חטף 6. איך 6? זה מה שכתוב. רגנר... אבל חטפת עוד נזק מהנקרוטיק שלא אמור להיות. אבל חטפת 6 נזק פייר.
זה מה שכתוב, זה מה שתוכנה חישבה, 6. זה לא היה אמור לקרות. אבל זה מוזר שזה 6, כי הנזק... 11, אוקיי. היית אמור להיות 60 פחות 11, זה הכל. אוקיי. 60 פחות 11, כן. אני אעשה את זה פשוט כאן. וגם זה לא היה אמור לקרות. אני התקנתי. עוד פעם חזר. בוא נערן, למה אתה תמיד מצליח בקונסנטריישן? 12, 14, 15, נראה לי שזהו, וזה בסדר? אני חושב? כן. כן, הורדתם לה, אני חושב, איזה 50 hit points פה. אוקיי, נייס. אני לא יודע בקצב הזה אם נספיק להרוג אותה לפני שנהרוג את עצמנו, אבל שוב. אבל עושה עוד משהו? לא, זהו, זה הבונוס אקשן ואקשן. אוקיי. בואו נעשה את הרפדים מהר ונסיים את הסיבוב הזה כי כבר מאוחר. אז אני אזדרז. הרפד זז לכאן ולכאן. הרפד זז לכאן. ויש פה מישהו שם איזה דון מעצבן בדרך. אז אנחנו קצת בבעיה פה. אם מישהו מסיים את אורם בדון, אני לא רואה, אני לא יכול להגיד. הרפד מנסה להתקיף את אברוס. בדיסאדוונטג' ובדיסאדוונטג'. יטי לא אוהב אתכם. מדוע? אז הוא השתדל לא לסיים ב... רגלר, תן לו אופורטוניטי אטק. ברור שאני אתן לו אופורטוניטי אטק. תן בו את האופורטוניטי אטק. בור לו את הרגליים עם לחש. שור, שור, אני יודע, אני יודע מה לעשות שיר, סתם תלם גאו טו קלריק. סתם, אני צוחק. שים לו, תשלח יד ותשים לו רגל. זה בדיוק כמו שאני תכננתי לעשות. רגע, לא, אל תעשה לו ריג'נרייט כדי שתגדל לו עוד רגל. זה של דרואידים. I will toll the deadים. ה-DC הוא... עשית את עצמך. אבל עכשיו אני יודע שזה 18. הוא היה כל כך הרבה אש ואור. אני עושה 18. הוא לא הצליח. רגע, הוא שם על עצמו טול חצי. מה? רזיסטנט ונקרוטיק. פיין. ו... אני רוצה את זה. אז הוא לא יעשה את זה. אבל הוא יעשה שוב. את המולטי-אטק שלו. הוא פשוט צריך לבוא לפה. אני מאוד אוהב שעד עכשיו המולטי-אטק שלו פשוט היה צ'ילינג גייז. לא, זה צ'ילינג גייז ושני קלוז. זה נכון. טוב, לא שמנו לב לקלוז-אטק, האמת, כי כולם פספסו. אז... אני חושב שאחד פגע בי דווקא. אז דבר ראשון, צ'ילינג גייז. תראו שאתם מגלגלים עם פלוס D4, דסטיני ואברוס. זה וואן קריצ'ר כתוב. מה וואן קריצ'ר? זה ידי טארגטס וואן קריצ'ר. וואן קריצ'ר. אוקיי, אז אברוס. הוא מתרכז באברוס. הוא מתרכז באברוס. לא, הוא מתרכז באברוס. אני מיד תראה גם את התקפות שתכננתי. אני לא רואה את הגלגול. תגלגל את ה-D4 מהר מהר. הצלחת? גלגל את ה-D4 מהר מאוד. גלגל 10. לא, גלגל D4, גלגל D4, כן. אז 11 זה לא מספיק, אתה חוטף את ה-22 נזק של ה-Chilling Gaze, and you are paralyzed. Goodbye, Blade Song. והוא עכשיו יעשה את התקפות שלו ביתרון. גם אין דון. אין דון ואין... זה, לא, לא, הוא פגע. כן, זה... בלי הבלייד סונג. ו... אז בבקשה... קח את הסלאשינג וקולד. דמת. ואז... עוד קלו. ערן, שבאת שזה אוטומטי קריטיקל, כאילו. לא. כן, זה אוטומטי קריטיקל, אני מת. שכחת להוסיף לו אוטומטי קריטיקל, והשני מוריד אותו למינוס 2 דף סייב. כן. מה שאלה אמר. מזל שאתה ליד הפלדינית.
לא, יצור שכל תור משתק אותך. אלא, לא שמענו מה אמר. יש הרבה דמויות בדרך, עד תור שלי. כן. אל תרגיל לעברוס, הוא יהיה בסדר. לגמרי בסדר. האם אחד מאלף הערפדים יחליט להרוג אותו, עד תורך? אחד, שתיים, שלוש, לכאן, אני חושב שזה בדיוק מספיק. וזהו. ואז, זה שפה, תקוף את דסטיני. עם קלו. או, קלו פוגע. רגע, זה מעלה אותך ל-25 וזה עדיין פוגע. אבל יש לך שילד. ואת חוטפת 8 slashing and are grappled and then they will bite. עכשיו זה לא פוגע. עכשיו זה לא פוגע. רוג'ר. תוסיף לה את השילד מה-convenient effects, משהו מה זה. כן, לא יודע למה זה. זה גם נראה אחרת, מוזר. שילד. ואז עוד אחד מנסה להגיע באיזושהי צורה הגיונית. יכול להגיע עד ל... או! אין פה שום דבר שמפיק אור, אז הוא לא יודע מה לעשות. כן, משום מה אני נראה, לפחות במחשב שלי זה מראה כאילו עדיין יש לי אורה. אני לא רואה. אז... לא, זה כנראה זה לא התעדכן. זה לא נורא. לא קיביתי את האור שלך. אוף, אין אור. אז עכשיו תורגנו. דמת, נהדר. שמענו שהעברוס נפל, אני מניח. אני יותר חושב ששמעתם... ואולי זה... או שיט, מכיוון דסטיני. או. נהדר, אם אני זז, אני חוטף 1, 2, 3, 4 attack of opportunities. אם אנחנו לא מחסלים אותה, הלך עלינו, תקע בלייזר. ארפד עיוור לא מתקיף אותך attack of opportunities. הוא כבר לא עיוור. כן, עכשיו הוא כבר לא עיוור. הוא כבר לא עיוור! זה הרגע! הוא חזר לראות. כן. כמו קסם. כן, אז כזה. אצבע, אוקיי. עדיף להרוג אותה. אפילו אם אתה הולך לעמוד ליד שיר, אתה יכול אפילו לפגוע בה, ואולי בשתי ידיים ובערפד. אני לא יודע אם זה בשני בידיים ובערפד, כי... אתה יכול לנסות. אני מניח שאירן ייתן לי... אני חשבתי על זה, אני מניח שאירן פשוט ייתן לי קו, נכון? ואז זה בא ובערפד הזה, פשוט. לא הבנתי? קו שבאורך של 5 פיט. אני יכול לראות בים באורך של 5 פיט. כן? שחר. אוקיי. אתה רואה, אתה יכול, אתה תפגע גם בשיר, אבל זה בסדר. טוב. אלא אם כן, לא, נראה לי אתה יכול אפילו אולי להזיז את זה לפה. לא, אתה חייב לפגוע גם בשיר, זה לא נורא, תפגע גם בשיר. אוקיי, טוב, אני זז לכאן. זה אמור לפגוע בכולם אם זה פוגע. לא, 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 אתה לא חייב לעשות את זה ככה, אתה יכול לעשות, אוקיי. אם אתה רוצה לפגוע גם בשני ה-Light Thieves, אז אתה צריך לעמוד כאן ולכוון את זה לכאן. ואז אתה יכול לתפוס את כולם ואת שיר. או, אם אתה עומד כאן, אתה יכול לכוון לא לפגוע בשיר, אבל רק בערפדית ובערפד. גם טוב. כן, אני חייב רק על האור. אולי מורגים אותם על האור חוזר, אני עדיין חושב שזה אפשרי, אבל שור. לא, סליחה, אוקיי. ריוויינד לתחילת התור שלך. כן, הייתי כאן. ריוויינד לתחילת... לא, היית כאן. כן, אני יודע, תזזת אותי. ריוויינד לתחילת התור שלך, כשאתה מסיים את מה שעשית ואתה בא לכוון מחדש, אתה רואה את היד שלך כזה, והאור חוזר. נייס. אוקיי, אז אני מעולה, אז יש לי את האור, אז אני מגיע לכאן. כן, והיא כזה... יחסה לאור שלך. לא ניתן, האפלה המרושעת שלך לא תכבה את האור של מורדין, יצור מרושע.
טם טם טם. כן, ואתה שומע גם מאחוריך כשכנראה עוד ארפל שם רואה את זה. אוקיי, שור. אז אתה שם רק עליה ועל ארפד. הנה, ככה זה על כולם, לא? ככה זה על כולם. חוץ ממלודי ש-20 פיט באוויר, אבל כן. אוקיי, אז אני עושה את זה. אוקיי, let's roll it. אמרתי לך שזה בסדר לפגוע בי. אז קונסטיטושן. לא, אתה צריך לעמוד כאן כדי לפגוע ככה. לא, אני מבין, רק זזתי אחד כדי שאני אראה את הנשק שלי ואני יכול להזיז אותו. Seriously? I got blinded? אוקיי. Damn. מלודי גם צריכה לגגל קונסטיטושן סייב. לא, מלודי 20 פיט באוויר. היא צריכה לגגל קונסטיטושן סייב אחרת אנחנו תקועים. כן, אני יודע, אני יודע, אני מגלגל. אוקיי, אנחנו נסיר את המוות ממלודי. Reconcentrating, הרגת את הארפד, הרגת את אחד ה-Light Thieves, וכל השאר נשאר. אבל כן. הצליחה או נכשלה? היא הצליחה. איי. אבל כל השאר נכשלו. היא מצליחה בכל השאר שלו עד עכשיו. טוב. אין מה לעשות. לא, סליחה, הארפד הצליח, אז הוא עיוור. הארפד חי? לא. הוא הצליח. הוא הצליח. הוא לא חי. הוא לא חי, אבל הוא לא עיוור. לא, הוא לא עיוור. אוקיי. הוא הצליח, אבל לא עיוור. הבנתי. אוקיי, טוב, אז אני אקיע בה גם עם spiritual weapon שלי. וואק! You can see. הרסת לי, טוב, אני הרסת לי את הלחש. מה? מה? סתם, לא, אני אומר, כי זה target you can see. זה יש לחץ אחר. למה שהיא חייבת לעמוד כל כך קרוב לאויבים? לא היה לה עוד movement. כן, אז... האמת, הייתי יכול לגרור את שיר משם בתור movement, לא? אתה רוצה לעשות זה? אני עוד לא זזתי. כן, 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 אני הייתי מעדיף להשתמש בחלק מהmovement שלי פשוט לדחוף את שיר אחורה ועד לעשות את זה. איך עשית את התנועה משם? יש לי 50 פיט במטטה, אז... כן, היית חייב מין כזה... ככה... כן, או ככה, או ככה... ועדיין יש לי עוד 50 פיט עם מטטה, זה פשוט להזיז את שיר משבצת אחת. זה חצי מ-50, אבל כן. יש לך עוד 25 וחצי מזה. חצי מזה פשוט להזיז את שיר אחד אחורה. כן. אז אני אוסיף לעצמי את ה-12 או שאתה עושה את זה, ערן? אתה מוסיף לעצמך את ה-12? אני... מהשירד מהנזק. רגע, למה אני מאחור? אם אני... אני פשוט לקחתי אותה ושמתי אותה ככה, זה לא שאני צריך... אוקיי, אז יש לך עוד 5 פיט אם אתה רוצה לנוע. לא, זהו, אני סיימתי. אז רגע, אז דחפת אותי לפני הסנבים, אחרי הסנבים, מה רצית לעשות? לפני, מן הסתם. קודם כל, דוחף את שיר מהדרך, יורה את הסנבים. אוקיי. מה? עכשיו הבנתי מה עשית. כן. כן, אני חשבתי על זה רגע, ולמה לעזור לפגוע בשביל להזיז... כמו כן, גלגל וויזדום סייב. But why? Spiritual Guardian. שור. אוקיי, בוא נתעלה מכל מה שקרה פה כרגע, בסדר, לא קרה... רק קרה לשיר. מה עשית? זה התראה של אני חייב ללכת לישון. מאיפה זה הגיע בכלל? מה עשית לי פתאום 20? לא יודע, פתאום כולם גגלו קונסנטריישן. עשית לי 20 רדיאנט דמג. החזרתי, החזרתי. מה שרציתי, רגע, כמה גגלת בכלל? 19. אז אתה חוטף 6 נקרוטיק דמג. בגלל הספיריט גרדיאנס. והיא, בגלל שהיא שונאת אותך... הורדת לי כבר? כן. אוקיי. מי שונאת אותי? Lovely dwarf. כן. למה שתשנא אותי? כולם אוהבים אותי. אתה שם אור שמש בירפד ואתה קורא למורדין חבר. אני הפטיש של הערב, של המסיבה. Each creature... Each creature within 30 feet. אוקיי. מה? טוב, בוא נעשה זה. את מה? את מה, ערן? היא לוקחת כמה צעדים לאחור כדי להתרחק מהאור המגעיל שלך.
אוקיי. זה אמור עדיין להיות אותו, כן? נראה לי תעמוד כאן. אבל היא התחילה באור. נו, אז מה? אז אני לא יודע... לא, זה סוף, זה סוף תור. ועל הדרך שהיא עושה מין כזה... וסכין מנסה להתקע לך בגב. אבל היא לא יכולה, כי הגב שלי יותר מדי משוריין. בוא נראה לגבי זה. בסדר, הגב שלך משוריין. ואז היא תופסת את הטיליון שלה ביד אחת, ונראה, היא מושיטה את היד למעלה, היד שלה נעלמת בתוך איזשהו חלון בלתי נראה באוויר, והיא פשוט מושכת החוצה, מה שנראה כמו שמיכה שחורה, שכנראה עשויה מזה סוג של... אמצע בין בד לאוז, פשוט כזה... מה קרה? את צריכה את הסמיכי שלך? זה נראה כאילו היא מושכת מין אוז כזה שנופל מהרצפה, אבל הוא מתנפנף, ואז היא כזה תופסת את זה, נשאר לה פשוט בלוב של חשיכה סביב היד, laugh at this, ואז פשוט הכל מתמלא בחושך. ואני רוצה ששיר רגנר, הארפד הזה בחוץ, הארפד הזה בפנים, גם דסטיני וגם הארפד הזה. לא, הארפד הזה לא. היד? נכון, גם הידיים. היד הזאת, נכון, זה רק הדבר הכי שנשאר. ו... יופי. דיסטרקטיב וייב. וואו. אז אנחנו מגלגלים קונסטיטושן. עכשיו, יש לי פלוס 8, זה אומר שאני אמור לגלגל יותר מאחד. לא, לי יש פלוס 9, אז ברור שאני אגלגל הפעם 11. אני גלגלתי 13. הוא לא קלט את הזריקה שלך, אז לגלגל שוב. אוקיי. טוב. רוצה קצת רמות, אבל אוקיי. רגע, זה צילינדר של 30? לא, זה... זה איץ' קריצ'ר... שמת פה משהו בטווח של 40. זה איץ' קריצ'ר within 30 feet. אז מלודי אני אגלגלה למרות שהיא מחוץ? היא לא, היא בפ... אתה שמת 40 פיט טמפלייט. זה לא, זה 30. מוזר, זה 25 לכיוון הזה. אתה סופר בלחסון. כי אם אני לוקח ממנה... זה המרכז. מי המרכז? 60. מפה. בסדר. בסדר. היא עוד 20 פיט למעלה, זה למה אני שואל אם זה צילינדר, איון. לא, אבל... אני עושה לך פה פיתגורס. היא בת... תעלי מתש מהחשב שלי, אני בודק פיתגורס. יש גבול לעד כמה אני מוכן לחשב פיתגורס. אני אעשה את זה, יש לי פה מחשב... אני עושה ברגע, יש לי אקסל. עכשיו 11 בלילה. בסדר. אתה מחזיר אותה. You brought this on yourself. כי... שנייה, אתה רוצה לעשות את זה בצורה לא מעצבנת, הנה. היא נמצאת 30 פיט לכיוון הזה. זה לא הגיוני. אנדר נקרוטיק או רדיאנט, מה זה אמור? זה שלושתם. לא, זה צריך להיות רק נקרוטיק. רק נקרוטיק. אז שהיא חטפה 10 נזק יותר מדי, אני מחזיר לה 10 HP. רגע, הדיסטרקטיב וייב, תבטלו את ה-24 רדיאנט, רק ה-22 נקרוטיק. רק 22 נקרוטיק. כן. אז שנייה. אז 48 פחות 11. כן. חשבתי אני פתאום על 13 HP. כן, נראה לי שבשביל דסטיני צריך לחשב את זה במיוחד. אני צריך לבדוק את הנזק לפני זה. זה 20 תנדר ועוד 22 נקרוטיק, אז זה 42. כי רזין שלך הוא לרדיאנט. זהו? רגע, אז כמה הטנדר? והיא לא חטפה נזק מזה. הטנדר הוא 20 והנקרוטיק הוא 22. אוקיי, ועוד 20. אז לקחתי חצי מזה כי הצלחתי. כן, בשבילך כבר עשיתי את החשבון. אוקיי, זה נראה שהורדת לי 40 פשוט. כן, זה היה סך הכל 42, אין לך רזיסטנט לנקרוטיק. רגנר בסדר, או שאני צריך לתקן את החשבון גם שם? זה כתוב... נוקט פרון. כן, נוקט פרון.
אז בוא נוסיף לעצמי פרורים. פשוט גל של חשיכה ופעימה יוצאים ממנה. רגנר הצליח. זה, אוקיי, זה לא נכון, זה אמור להיות 21. אל תגלגל, זה לא משנה. זהו. וזהו בינתיים. תן לי לכל הרוחות להעביר את התור. תן לי גם לבחור דמות, אוקיי. כן, יכול להגיע לכאן ולנסות לתפוס את רגנר עם קלו שפוגע. ברור שזה לא פוגע. 23. טוב, נו. למה? אני מגלגל בפרייבט? אני לא מגלגל בפרייבט. אני לא אמור לגלגל בפרייבט. אני לא אמור לגלגל בפרייבט. ובייט? זה לא שם של דאג. למה אתה מגלגל פרייבט? טוב, זה זכתי. וואו, חברים, יש לי חצי חיים. גם אני לא משהו. הבחור שכזה מת, לא רלוונטי. והפד אחרון שאנחנו לא נראה אותו בתור הזה כנראה. ואנחנו פה נעצור לבינתיים. כי אני צריך לשירותים. ולישון. בהצלחה. נדר. טוב, וכי כולנו עומדים למות. לא כולכם, יש לכם עוד מה לעשות, ואם יואל צועק טיפיקי תשתיקי אותו. זה היה שחר הפעם. תכינו דמויות חדשות. אלמיה, מלשן. אתם כל הזמן עוברים את זה, וזה לא מגיע לזה באמת. זה לא מגיע? עד שזה יגיע. אברוס מת, רגנר עם 11 חיים, שיר עוד מעט מתה, וגם זה במצב גרוע, והאויבים הם 50 בערך. לא, אתם די ניצחתם את כולם, את רובם. הערפדים לא עושים לכם יותר מדי. הלייטיב קצת הצבנו, אבל אני חושב שגם נשאר אחד. היה היא לא, לא, היקים שמשתק אותך. היקים הוא מעצבן. תור. ערן, אתה יודע שיש את היכולת הזו, אם זוכר, לפרוס ג'יינט סקלטון או פרוס זומביז? תני לדמויות רמה 18, הבאתי אינקאונטר עם שלושה כאלה, וכמעט הרגתי את כולם. רגע, פרוס ג'יינט מה? סקלטון או זומבי, יש לו גם את היכולת הזאת של ה... paralyze someone שנמצא לידו לאחד מהם. פרוסט ג'יינט, בוא נראה מה יש לי פה. פרוסט ג'יינט דד? לא, יש לו רק שהוא פשוט מוריד לך את האקשנים או משהו כזה. יש סקלטון ויש זומבי. אחד משניהם, אני לא זוכר, אחד מהם יש... לזומבי יש פריזינג סטר. פריזינג סטר, בדיוק. כן, הוא גם עושה המון נזק ופרליזם till end of its next turn. אבל זה... חיסה כיפרתי של דמויות רמה 18. אבל זה, אני חושב שהוא סייר נמוך יותר מהייטי. כן, זה לא עניין של סייר, היכולת עצמה היא פשוט... וזהו, הפריזינג סטייר עובד לתור אחד. והייטי עושה פריזינג עד שאתה יוצא מזה. כן, העניין הוא שעד שאתה יוצא את זה ולתור אחד זה לא באמת משנה, תור אחד מספיק. זה די משנה. זה כאילו, אני אומר לך ששלושה פרוס ג'יינט זומביז יכולים לחסל פארטי של דמויות רמה 18 בקלות. בגלל זה אומרים להיזהר מגולס גם הפרוס ג'יינט סקלטון, גם פרוס ג'יינט סקלטון אותו דבר. זה יש להם גם פריזינג סטר. הזומבי יש להם גם את האורה. אוקיי, אני בטוח שזה נורא מעניין, אבל אנחנו נסיים להיום. יש לי אבל... כאילו לא, הנחתי שהוא כזה גרוע, אבל אני כנראה אצטרך לזרוק עליו את הפאקינג זה, אני מקווה שזה יעבוד. את הפאקינג זה? נראה הפעם הבאה. לילה טוב. בוא נראה אם הוא עוד סוף סוף.